מה הולך? אנחנו בפרק 29 של קורס בשפת C שלומד ביחד איתכם. הפרק הזה יהיה מאוד מאוד ארוך, ולמה הוא יהיה ארוך? בגלל שאני רוצה כבר לסיים את החזרה היסודית הזאת שעשינו, אם נזכר מה הכוונה אצלי לחזרה היסודית. אם אתם זוכרים, עשינו בהתחלה כל מיני מבואים, ואמת מאחורי הקלעים של כל מיני כאלו נושאים ואחרים, ואחרי זה אמרנו, רגע בואו נעצור, נוריד את, את הרגל מהדוושה של הגז, אנחנו רוצים עכשיו ללמוד את זה בצורה יסודית, אחרי שאנחנו מבינים ממש טוב. התחלנו לחזור למעשה מפרק 11, שבפרק 11 היה שם כל מיני תלולאות, ומשם התחלנו לחזור בשני פרקים, שלושה פרקים האחרונים, כאילו כולל זה אני חושב. אז אמרתי, אנחנו בכל מקרה כרגע נמצאים ביום חמישי, אוקיי, אנחנו נמצאים ביום חמישי ויש לי כרגע זמן, אז נעשה פרק כביכול כמו כפול כזה, בשביל לסיים כבר את כל החזרה. אז אנחנו היום נלמד למעשה מערך דו-ממדי, ואנחנו נלמד מצביעים. יהיה לנו, עוד פעם, הכל יהיה לנו מאוד מאוד קל, כי אנחנו למעשה עשינו מבוא די מורחב והכל, אבל מה שכן, גם כמו ש... חוץ מזה שמדי פעם, כמו שיצאנו בכל החזרה היסודית הזאת, ללמוד אולי ידע דבר קטן, דבר קטנטן חדש, או אולי איזה חידוד, או אולי הסבר איזשהו משהו נחמד, פה אנחנו ממש אפילו נתקל בנושא חדש לגמרי, שנקרא מצביעים לפונקציות, אפילו נראה מערכים למצביעים של פונקציות ועוד הרבה כאלה דברים אחרים מאוד מעניינים, ולכן דווקא אתם רואים כן שווה לעשות חזרה כזאת יסודית. ובכל מקרה היום אנחנו מסיימים עם החזרה היסודית, כבר אני מאמין יום ראשון שני שיהיה השיעור הבא, אנחנו כבר נתחיל עוד פעם עם מבואים וכל מיני דברים כאלו וחדשים מעניינים מאוד. אז יאללה בואו נתחיל. טוב, עדיין רק בוקר, הגרון שלי עדיין לא מסודר, אבל בכל מקרה בואו נתחיל. מערכים רב-ממדיים. ניתן להגדיר מערך במספר ממדים. לדוגמה, הגדרת מערך דו-ממדי בגודל 5 על 10, אז פה זה הטיפוס, פה זה שם של המטריצה, פה זה מספר השורות ופה זה מספר העמודות. הממד הראשון המצוין 5 הוא מימד השורות, והמימד השני 10 הוא מימד העמודות. אז זאת המטריצה שלמעשה נוצרה לנו מפה. כמו שדיברנו, אנחנו מתחילים מערכים מ-0, ולכן תמיד המקום האחרון ביחס לגודל יהיה פחות 1. לכן 5 שורות אנחנו מתחילים מ-0 ועד 4 כולל, ו-10 עמודות מ-0 ועד 9 כולל. וזאת למעשה המטריצה שלנו. עכשיו לדוגמה, תוכנית המדפיסה מטריצה שבאלכסונה הראשי יחדים ובכל שאר איבריה אפסים. מה הכוונה באלכסונה הראשי יחדים? אז ככה, כאשר אנחנו מדברים על מספר השורה שאנחנו נמצאים בה, ונגיד מספר העמודה שאנחנו נמצאים בה, אז כאשר שהן יהיו שוות אחת לשנייה, אנחנו נרצה לשים שם לפי התרגיל שלנו 1. אז הנה, כאשר, מתי זה קורה? בואו נביא כמה דוגמאות. 0 ו-0, אז אני רוצה למעשה את הריבוע הזה כאן, אוקיי? בשביל שיהיה לנו לעבור האלכסון שלנו, אז אני רוצה את זה כאן. איפה הנקודה הבאה שלנו? 1 ו-1, נכון? 2 ו-2, וכו' וכו'. אז בקיצור, כאשר מספר העמודות שווה למספר השורות. בכל שאר הדברים, שזה לא על אותו האלכסון הזה, אנחנו רוצים שיהיה שם אפסים. אז בואו נראה בתורית עצמה. אז יש לנו פה קבוע עבור מספר השורות, קבוע עבור מספר העמודות. יש לנו פה מערך דו-ממדי מטיפוס צ'אר, קוראים לו מטריקס, מטריצה. מספר השורות כקבוע, מספר העמודות כקבוע. ויש לנו את I ו-J שיהיו אמונים של הלולאות שלנו, החיצונית והפנימית בהתאמה. הלולאה החיצונית היא זאת שקשורה למעשה לשורות עצמן, והלולאה הפנימית היא קשורה לעמודות. כלומר, אנחנו כל פעם נעבור על איזושהי שורה מסוימת, אנחנו נעבור על כל עמודה שלה עם הלולאה הפנימית. זה למעשה הרעיון. עכשיו, התנאי שלנו אמרנו, איפה אנחנו רוצים לשים את האחדים, כאשר יוצא לנו מצב שהמספר השורה שווה למספר העמודה, אוקיי? כלומר, בכל שורה יש לנו מקרה כזה בדיוק אחד. למה? במקרה הזה 0 ו-0, 1 ו-1, 2 ו-2 וכו', מבינים את הרעיון. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט בודקים בתוך הלולה הפנימית, כי אנחנו נמצאים פה הרי באיזושהי שורה מסוימת, איזושהי שורה היית, בואו נגיד שאנחנו כרגע ב-0, אז אנחנו רוצים לבדוק את העמודה כאשר אנחנו נגיעים פה עם הלולה הפנימית ל-0. לכן התנאי עצמו הוא בתוך הלולה הפנימית, ואנחנו בודקים בקיצור אם I שווה ל-J. מצוין, במידה והתנאי הזה מתקיים, כלומר זה וזה, זה וזה וכו' וכו'. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להכניס 1.
עכשיו תזכרו, אנחנו במערך קווים ולא במערך של אינטג'רים, לכן אנחנו שמים את התו אחד, אוקיי? עכשיו, אם התנאי הזה לא מתקיים, אמרנו שאנחנו רוצים בכל שאר המקומות לשים אפסים. אז אם התנאי הזה לא מתקיים, אנחנו למעשה עושים else, ואומרים אנחנו רוצים לאותה מטריצה במיקום IJ להכניס את התו 0. מצוין, ועכשיו אותו רעיון כמו שאנחנו למעשה עשינו פה את הלולה המקוננת הזאת עבור אותו מערך דו-ממדי. יש לנו גם כן לולה מקוננת, אבל הרבה יותר פשוטה, שלמעשה מדפיסה את המערך. פה למעשה היא מדפיסה כל פעם שורה שלמה, כמובן עם כל העמודות שלה. לאחר מכן, כדי באמת שהכל עולנו בשורה אחת, אז בסיום הלולה הפנימית אנחנו מדפיסים פה את התו של backslash n כדי שנוכל לרדת שורה, וככה נראה הדבר שלמעשה יצרנו. מצוין. עכשיו בואו נמשיך פה. התחול מערך רב-ממדי. כמו מערך רב-ממדי, ניתן להתחיל מערך רב-ממדי על ידי לולה כנל או על ידי התחול בהגדרה. בואו נראה דוגמאות. 1. מטריצה ממשית בגודל 2 על 3. אז אתם רואים באמת מטיפוס ממשי, זה מטריקס, ואתם יכולים לראות שפה, כמו שאמרנו, כמו במערך הדממדי, אנחנו לא חייבים לרשום את המספר השורות, אבל את מספר העמודות אנחנו חייבים לרשום. אגב, אנחנו דיברנו על מאחורי הקלעים של הסיבה עצמה לגבי המערך הדממדי, שזה למעשה בתוך הזיכרון כמערך אחד יושב, וראינו את הנוסחה הכי עובדת, וראינו שמספר העמודות חובה יהיה לרשום במערך כזה דממדי. בכל מקרה, אם אנחנו רוצים, כאשר אנחנו מגדירים את אותו מערך ואנחנו רוצים למעשה להתחיל אותו כבר בהגדרתו, אז אותו רעיון, אנחנו עושים סוגריים מסולסלים, אבל הפעם בגלל שזה מערך כאילו מערך של מערך, או אם תרצו כזה מערך דו-ממדי, אז יש פה עוד פעם סוגריים מסולסלים, אוקיי? ואז אנחנו באמת יכולים לשים את הדברים. אוקיי? מצוין. עכשיו, ציון הממד הראשון אופציונלי, את השני חובה לציין. 2. מערך תווים תלת מימדי בגודל 2 על 2 על 3. עוד פעם, אותו עיקרון, זה את ה... פה לא חייבים לרשום את ההתחלה, את השאר כן חייבים. עוד פעם, כי זה כביכול בזיכרון על שורה אחת, וכדי לפנות הלאה, אנחנו כמובן צריכים את שני הדברים האלו, כדי להגיד לרדת שורה ולהבין איפה אנחנו נמצאים והכל. ובקיצור, מבחינת הנראות זה אותו הדבר. יש לנו פה פשוט, אתם רואים, שלוש כאלו, אוקיי? למרות שזה כבר נראה מתחיל להיראות מגעיל, אבל זה אותו רעיון בדיוק. לא משנה כמה מדים נעשה, זה אותו רעיון, אותו הדבר. עכשיו, המימד הראשון הוא אופציונלי, את השני והשלישי חובה לציין. ככלל, התחול בזמן ההגדרה מחייב לציין את n-1 הממדים האחרונים של מערך מימד n. אוקיי, כמו שאתם רואים. בקיצור, תמיד הראשון לא יהיה חייב, אבל את כל שאר הממדים, כביכול n-1, יהיה חייב לציין. בסדר גמור, בואו נמשיך פה. העברת מערך רב-ממדי כפרמטר לפונקציה. אם מערך דו-ממדי מוגדר כך, float array 3 על 4, פונקציה מקבלת אותו כפרמטר, תוגדר כך. אוקיי, אם אנחנו פה, יש לנו פה איזשהו מערך דו-ממדי, כדי לשלוח אותו לפונקציה, זאת למעשה כביכול הפונקציה, איך היא מקבלת אותו, היא מקבלת אותו, אתם רואים, את הטיפוס עצמו אנחנו רושמים, את השם של המערך. עוד פעם, את זה אנחנו לא חייבים לרשום, ואת זה אנחנו כן חייבים לרשום. או כך, וכמובן ראינו גם כבר שדיברנו על ה... דיברנו שם על פונקציות, ושעשינו את כל המאחורי הקלעים והכל, כבר ראינו אפילו יותר דרכים ממה שהם מראים לנו פה, אבל כרגע בואו נזרום אותם. אתם רואים, אפשר כאילו לרשום את המספר של השורות, אפשר לא לרשום, תראו מה בא לנו. ציון הממד הראשון הוא אופציונלי, אולם את הממד השני של המערך חובה לציין, כדי שהמהדר ידע כיצד לתרגם בפונקציה פאנק את האינדקסים שלו. אני גם אביא לנו פה את ההסבר שכביכול מה שאנחנו עושים מאחורי הקלעים. לדוגמה, בואו נראה, יש לנו פה איזשהו מערך. אתם רואים שפה לא ציינו פה כלום, פה באמת ציינו את מספר העמודות שזה 4. והוא מביא לנו פה דוגמה שהוא רוצה להכניס לאותו מערך בשורה מספר
1, שזה בתכלס כביכול 2, ובעמודה 3, שזה כביכול 4, אבל בכל מקרה, ופה יש לנו פה את המספר עצמו. אז בואו נסתכל. מערך רב-ממדי מיוצג בשפת C על ידי פריסתו למערך רב-ממדי. אז זה כביכול כמו שזה נראה לנו בזיכרון, אוקיי? זה כן, עדיין, כמו שהם כרגע מתרגמים לנו, זה מערך דו-ממדי. פשוט איך שזה נראה בשורה אחת. אם אנחנו נפרוס אותו על שורה אחת, במקום על, כמו מטריצה כזאת, כמו שראינו קודם לכן. אז בואו נסתכל, אתם רואים, יש לנו פה, כנראה זה אומר מספר השורות, זה מספר העמודות, אז בסדר, אז זה 0,0, 0,1, 0,2, 0,3. תזכרו, יש לנו עד 4. ואז אחרי זה, יש לנו מה אנחנו עוברים, אנחנו עוברים למעשה עוד שורה. אז אתם רואים פה, השורה עצמה עלתה, והעמודה עצמה התחילה פעם ההתחלה, עוד הפעם אותו רעיון. ובקיצור, אנחנו אומרים, הנה, בשורה 1, בעמודה 3, תשים לנו את 4.56. המעדר חייב לדעת שמימד העמודות של המערך הוא 4, כדי לדעת את מיקום האיבר הרי 1.3. למה? כלומר, הנה זה כמו שעשינו מאחורי הקלעים בדיוק, אז בואו נעשה את זריז. כלומר, מיקום האיבר הרי 1.3 בפונקציה שמגדירה את הממד השני של המערך כ-4 מחושב על ידי, הנה גם סמרנו בדיוק את אותו, אתם רואים אותה נוסחה, על ידי הרי של 1 כפול 4 ועוד 3. אתם רואים? זה למעשה הנוסחה, איך הוא למעשה עובד, כביכול על שורה אחת, למרות שזה מערך דו-ממדי. אז תשימו לב שה-4 עצמו, נכון? ללא ה-4 הוא לא היה יכול לחשב את אותו האינדקס של איפה שאנחנו כביכול רוצים להגיע, נכון? כי הנה מה הוא אומר למעשה? פה אנחנו רושמים, לא נכון, ה-4, זה אומר לנו כל פעם את השורה, נכון? שאנחנו רוצים שורה מסוימת. עכשיו, איזה שורה מסוימת אנחנו רוצים, את זה אנחנו קובעים לפי מספר השורות. אנחנו שמים פה את השורה 1, אז אנחנו מבינים שאנחנו בשורה הזאת של ה-1. ואז בסוף שאנחנו מוסיפים פה את העמודה עצמה, כי אמנם אנחנו כן כרגע כאן נמצאים בשורה הנכונה, אבל אנחנו רוצים גם להיות נמצאים בעמודה הנכונה, לכן אנחנו מוסיפים את ה-3. זה כביכול כמו ליצור כמו אופסט כזה עבור האינדקס של אותו array. בכל מקרה, בואו נמשיך. בתוכנית הדוגמה המובאת בעמוד בלה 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 כוללת שני מערכים דו-ממדיים, מטריצות של תווים. אז בואו נסתכל, יש לנו פה מטריצה אחת, מטריצה שנייה. יש לנו פה שתי שורות על 3 עמודות, ויש לנו פה את האותיות האלו באנגלית. פה יש לנו 3 שורות, 3 עמודות, כלומר אתם רואים שפה זה ממש מטריצה שהשורות והעמודות בדיוק שוות, פה זה לא. בכל מקרה, מיון שורות ועמודות מערך רב-ממדי. לשורות של מטריצה ניתן להתייחס כאל מערך רגיל, מכיוון שהמטריצה נפרסת בזיכרון למערך חד-ממדי שורה שורה. לדוגמה, נניח שמוגדרת המטריצה הבאה. אז יש לנו פה קבוע, אתם רואים שהמספר העמודות שלנו הוא 3, ויש לנו פה מערך של תווים שקוראים לו מטריקס, ויש לנו 4 שורות ו-3 עמודות. אפשר גם לראות את זה, יש לנו 1, 2, 3, 4 שורות, ובכל שורה יש לנו 1, 2, 3 עמודות. פונקציה למיון שורה אחת מהמטריצה ניתן לכתוב כך. אז עוד שנייה נסתכל רגע על הקוד עצמו, בואו נבין את הרעיון עצמו, מה הם רוצים. הם רוצים למיין שורה ספציפית. אז יש לנו פה נגיד את המטריצה שלנו, אוקיי? שככה היא נראית, יש לנו 4 שורות, 3 עמודות, ואנחנו רוצים למיין נגיד את השורה עם האינדקס מספר 2, כלומר אנחנו רוצים למיין את הדבר הזה. אם תשימו לב, זה גם אפילו ממש נראה כמו מערך חד-ממדי, נכון? פשוט לכל דבר, עזבו שזה חלק ממערך דו-ממדי. אתם יכולים לראות, אז בקיצור, מה אנחנו רוצים למיין? אנחנו רוצים למיין את, כמו שאתם רואים פה, את שורה, כאילו במיקום 2, ואת עמודה 0, עם כמובן שורה 2, עמודה 1, שורה 2, עמודה 2, וזה למעשה מה שאנחנו מדברים עליו. אז אם תשימו לב, קודם כל איך אנחנו קוראים לאותה הפונקציה הזאת שאמורה למיין לנו את השורה הספציפית שאנחנו רוצים. אז קודם כל השאלה איך אנחנו באמת שולחים שורה ספציפית. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה.
אז אנחנו אומרים את שם של המערך, אבל אנחנו לא רושמים רק את השם של המערך, כי אנחנו רוצים שורה ספציפית ממנו. אז אנחנו רושמים מטריקס ובסוגריים מרובעות את המספר 2. לכן אנחנו חייבים לרשום, כמובן בסוגריים, פה הפעם, את המספר. ואז תשימו לב, אנחנו עושים פסיק ונותנים לו את הגודל של העמודות. עכשיו, למה אנחנו נותנים פה את הגודל של העמודות? כי תחשבו, זה כמו כביכול עובד לנו כמו מערך רגיל, נכון? אז אנחנו נותנים לו רק איזה מערך מביניהם אנחנו רוצים, אז בחרנו את המערך ואת המיקום ההתחלתי שלנו. ועכשיו השאלה, מה הגודל של המערך, נכון? זה כי זה כמו מערך חד-ממדי לכל דבר, אז לכן אנחנו צריכים את האורך, והאורך הוא למעשה מספר העמודות, נכון? כמו שאתם רואים פה. ולמעשה בפועל, אתם רואים פה זה נשלח, אז עכשיו אמרו לנו ממש, כאילו, ממש נבין את זה, שזה מתקבל כליין, נכון? כי אנחנו מדברים על שורה ספציפית, ופה אנחנו מדברים על מספר העמודות באותה שורה. ואז אם תשימו לב, הקוד הזה זה בדיוק כמו הבאבל סורט שעשינו מקודם, אוקיי? למעשה השורה הראשונה עוברת על n-1 חזרות, כאילו הלולה הראשונה עוברת על n-1 חזרות, והשורה השנייה זה למעשה כל פעם שאנחנו כבר אחרי שכביכול מצאנו את אותו איבר הכי גדול במקרה הזה, כי אנחנו עושים כביכול סדר עולה, אז הצפנו, נכון, את הדבר הזה, אז לכן אנחנו לא צריכים אותו יותר, ולכן אנחנו עושים פה בשורה השנייה מינוס i. בסדר גמור. עכשיו בואו נראה. הקריאה הזאת תגרום למיון שורה 2 במטריצה. בסדר, תרגיל. מה יבוצע אם במקום הפרמטר columns no יועבר לפונקציה sort line הערך 6? אז לפי ההיגיון, אם זה כביכול להיות אמור להיות האורך, אנחנו למעשה כבר נגיע לפה. אני מאמין שזה ימיין לנו גם את השורה השלישית, לפי ההיגיון. לא בדקתי, אבל זה מה שזה נראה. מיון עמודות. בפונקציית המיון של העמודות, הועיל והם לא נפרסים באופן רציף בזיכרון, יש לקבל נכון, תשימו לב להבדל, כי זה חשוב. בשורה, נכון, אנחנו יודעים שזה פרוס, אותו דבר איך שזה נראה, שורה בזיכרון, אבל עמודות זה לא ככה. אוקיי? אז בפונקציית המיון של העמודות, הועיל והם לא נפרסים באופן רציף בזיכרון, יש לקבל כפרמטר את המטריצה, את מספר השורות הכולל, ואת אינדקס העמודה למיון. אז איך זה נראה? זה נראה כזה דבר. אם אנחנו רוצים למצוא איזושהי, יותר נכון, למיין איזושהי עמודה ספציפית, אוקיי? נגיד אני עושה את כזה דבר, זה ימיין את הדבר הזה. אני יכול למיין את זה, אני יכול למיין את זה, זה לא משנה. עכשיו, פונקציית המיון של העמודה במטריצה. אז בואו נראה. קודם כל, מה אנחנו שולחים אמרנו? אנחנו שולחים את המערך בכללי, אנחנו שולחים את המספר השורות הכולל, ואנחנו שולחים את המספר העמודה הספציפי שאותה אנחנו רוצים לעבוד עליה. בסדר? זה אתם רואים, יכולים לראות שזה מספר השורות. בסדר? ומצוין. עכשיו, מפה זה קצת פחות מעניין, כי זה ממש תכלס אותו הדבר. פשוט שפה אתם רואים, אנחנו עובדים על ה... אם פה עבדנו כביכול על העמודה עצמה, נכון? אתם רואים columns no, אז פה אנחנו עובדים כביכול על השורה עצמה. אבל מה שכן, טיפה קצת השינוי עצמו פה כאן, כן קצת מעניין, כי תשימו לב פה על הדבר הזה, אוקיי? אם אנחנו נסתכל בכלל, עשיתי פה, נגיד, את ההתחלה עצמה של הלולה, מה למעשה קורה. אז אם אנחנו נגיד מתחילים, אנחנו נגיד מתחילים 0, נכון? אנחנו ב-0, ב-J אנחנו ב-0, ואז בתנאי עצמו מה אנחנו אומרים? תשימו לב, אנחנו מדברים למעשה על אותו ה-J, אוקיי? אז אותו ה-J, אז בהתחלה הוא כמובן 0, בסדר? ואנחנו מדברים על כל, שזה מספר העמודה הקבוע שלנו, שזה תמיד יהיה 1. אז אני כרגע פשוט מקצר, זה במקום לרשום מטריקס במקום 0 של מקום 1, אוקיי? אני רושם פשוט 0.1, ואז הוא בודק אותו אם הוא יותר גדול ממה שעולה ב-1 ב-J, אוקיי? שזה למעשה, אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, נכון, מה קורה פה למעשה? אז בואו נראה. בהתחלה אנחנו בשורה 0 בעמודה 1, בסדר? אנחנו משווים אותו למה שנמצא בשורה 1, עמודה 1. כלומר, אנחנו משווים בין שתי אלו.
כלומר, אנחנו עושים בדיוק את אותה פעולה, רק שלפה זה נראה יותר מסובך, כי יש פה גם טיפה יותר מורכב, כי עוד פעם, זה לא פרוש על גבי הזיכרון בשורה אחת. אתם רואים שפה כמו קומבינה כזאת, אבל עדיין, בסופו של דבר, זה בדיוק אותו בבל סורט, נכון? הוא כל פעם ישווה בין שני האיברים האלו, ואז הוא ישווה בין שני האיברים האלו, ואז בין שתי אלו, ופעם הבאה, מה הוא יעשה? הוא ישווה בין שתי אלו, ישווה בין שתי אלו, והוא לא ישווה בין שתי אלו. ואז פעם הבאה, בין שתי אלו, וזהו. אתם מבינים את הרעיון? זה בדיוק אותו בבל סורט, פשוט טיפה קצת נראה שונה, כי הזיכרון עצמו לא פרוש, סליחה, באותו סדר. אז זה לגבי זה. אגב, העתקתי את זה לפה, אוקיי? כאילו מה זה העתקתי? צריך לרשום את זה מחדש, בשביל כי אי אפשר להעתיק פה מה-PDF. אמרתי, רגע, נדפיס את זה, אוקיי? זה בדיוק מה שכרגע דיברנו עליו, ואין על זה מה לחזור. פה זה כביכול המטריצה שלנו. שמתי פה, אתם רואים, בהתחלת חתי מספרים כאילו 1, 2, 3 וכל זה, אבל כמובן שאני רוצה שזה ימיין לנו. אז בקיצור, זאת העמודה שמעניינת אותנו. אתם רואים, יש שם, זה פסיק. יש פה 7, יש פה 3, יש פה 1, יש פה 2. אז אנחנו רוצים שזה ימיין אותו, שיהיה פה 1, 2, 3, 7, אוקיי? כמובן פה הייתי יכול לעשות את זה גם כן בהדפסה בלולאות, אוקיי? אבל רציתי שממש נראה שאוקיי, זה 0 ו-1, זה 1-1, זה 2-1, זה 3-1, כלומר את כל העמודה כזה כאילו שיראה לנו בסדר. ואם אני מריץ את הדבר הזה, אז בואו נראה מה אנחנו נקבל. רגע, יש לי פה ברייק פוינט ששמתי לב. אם אני מריץ את הדבר הזה, אנחנו מקבלים, בואו נראה, 49, 50, 51, 55. אם אנחנו נראה פה את האסקי, 49 זה 1, 50 זה 2, 50, הנה בואו נשים את זה אפילו ככה שתראו, אוקיי? הנה, אז 49, סליחה, 49 זה 1, 50 כמובן לבא בתור, זה 2, 51 זה גם כמובן לבא בתור, אז זה 51, ובקיצור 55, אתם רואים זה 7. כלומר, זה מיין לי בדיוק מה שצריך, ועשה בדיוק את הפעולה שהוא היה צריך לעשות. יש פה עוד משהו כאן. לא יודע, בכל מקרה בואו נקרא את זה. ההוראה הזאת תגרום למיון העמודה 1 במטריצה. יש לשים לב שגודל העמודות חייב להיות ידוע לפונקציה בכדי שהיא תתורגם נכון. לכן מספר העמודות מוגדר כקבוע ומצוין כממד שני. לעומת זאת מספר השורות מועבר כפרמטר. מתכוונים לזה, אתם אומרים, אוקיי? ולזה. בסדר גמור, סיכום. מערך בגודל N הוא אוסף איברים מטיפוס זהה המסודרים ברציפות בזיכרון מאינדקס 0 ועד אינדקס N-1. ניתן להגדיר מערך ממספר ממדים. איברי המערך ניתנים לגישה על ידי ציון שם המערך בצירוף האינדקס בסוגריים מרובעות. ניתן להתחיל מערך על ידי מעבר על איברים בלולב ובהצבת ערכים מתאימים או על ידי תחול בהגדרה. פעולות על איברי המערך מבוצעות בדרך כלל בלולאות, מציאת ערך מקסימום, בדיקה עם ערך מסוים קיים במערך, מיון זה כאילו דוגמאות לפונקציות שעשינו. מערך רב-ממדי הוא מערך בעל מספר ממדים, ניתן להגדיר מערך ב-C מספר לא מוגבל של ממדים, והוא מיוצג בזיכרון על ידי פריסתו כמערך חד-ממדי. חובה לציין את N-1 הממדים האחרונים, כלומר חוץ מהראשון. של המערך בעל N ממדים ובתחולו ובעברתו כפרמטר לפונקציה. עכשיו יש לנו פה נושא אחר, יש לנו נושא מצביעים. יש פה ביובית בחוץ, איזה דבר חופר, זה אלוהים, סגרתי את כל החלונות שלא יהיה רעש, או כמה שפחות או יותר להפחית הרעש. בכל מקרה בואו נמשיך. אנחנו יודעים שבכללי עשינו מבוא מאוד יפה בקשר למצביעים, מאוד מורחב. אגב, גם לכל שאר הדברים עשינו ככה. בכל מקרה אנחנו רוצים ללמוד את הכל מההתחלה ועד הסוף כמו שצריך, וגם כן, אני מאמין שנתעקק קצת בסברים יותר מעניינים, וגם, אולי גם בכמה דברים חדשים. אז לכן זה שווה לנו לעשות כזה דבר. בכל מקרה בואו נמשיך. אז יש לנו פה הגדרת מצביעה, גישה למשתנה דרך המצביע אליו, העברת פרמטר לפונקציה על ידי מצביע, מצביעים ומערכים, פעולות חשבוניות על מצביעים, מצביעים לפונקציות, סיכום ותרגילי סיכום. בואו נראה. הגדרת מצביע. מצביע הוא משתנה שערכו הוא כתובת של משתנה אחר. כאשר משתנה אחד מכיל כתובת של משתנה אחר, נאמר שהמשתנה הראשון מצביע למשתנה השני.
מה הכוונה? פה נותנים לנו כמו הגדרה של, כמו הגדרה, נגיד, של הרקורסיה, שלא מזמן ראינו. אז גם פה מגדירים לנו מה זה למעשה מצביע. אז בוא נגיד, יש לנו שתי משתנים, אוקיי? משתנה אחד שמכיל לא יודע מה, וזה לא מעניין אותנו. אבל משתנה שני, אנחנו יודעים שהוא מכיל למעשה את הכתובת של אותו משתנה. ואז אם משתנה אחד מכיל כתובת של משתנה אחר, משמע אותו משתנה, נגיד המשתנה הזה הראשון, הוא מצביע למעשה לאותו משתנה שני. זה למעשה הגדרה של מצביע. עכשיו, מה זה הכוונה אותה הכתובת? אז אנחנו נסתכל כבר בדוגמה פה ונבין מה זה בדיוק אומר. אז יש לנו פה, אתם רואים את הפונקציה main, יש לנו פה משתנה x, טיפוס int, y מטיפוס float, x שווה 3 ו-y שווה 2.6. עכשיו, נניח שתמונת הזיכרון של המשתנים בתוכנית נראית כך. אז עכשיו יש לנו פה כביכול את הזיכרון עצמו, אוקיי? יש פה קביצות, אני רואה, שהם עשו של בתים, כמו שזה אמור להיות. ועכשיו אנחנו יודעים שכמובן כל טיפוס תופס כמות מסוימת בזיכרון של בתים. אז גם int וגם float תופסים למעשה 4 בתים בזיכרון, בסדר? אז עכשיו פה יש לנו, אתם רואים נגיד כתובות שכרגע הן ריקות, לא מעניין אותנו מה יש שם, מה יש או אין שם. כרגע אתם רואים זה כמו כאילו ריק, למרות שבתכלס זה לא ריק, זה יש שם איזשהו ערך זבל אם אין שם כלום. אבל עזבו את זה כרגע. כרגע לצורך הפשטות נחשוב שזה כאילו ריק. עכשיו יש לנו פה את הבתים, אוקיי? אז נגיד כביכול, כאשר אנחנו מדברים על הכתובת, נכון? שאותו מצביע מכיל, שהוא מצביע על אותו משתנה, אנחנו רואים שהוא מכיל את הכתובת שלו. עכשיו, מי זה מביניהם הכתובת שלו? כי בסופו של דבר, אנחנו יודעים שנגיד לאותו משתנה X או לאותו משתנה Y, הם תופסים כמה בתים בזיכרון, נכון? אתם רואים פה X, יש לנו פה את הכתובת הזאת, זאת, זאת וזאת. כמו שאתם רואים, יש לנו 1, 2, 3, 4. כי טיפוס אינטג'ר תופס לנו 4 בתים בזיכרון. אז עכשיו השאלה, כאשר אנחנו אומרים המשתנה הזה מצביע למשתנה הזה, על איזה כתובת אנחנו מדברים? אז תמיד כאשר אנחנו מדברים פה על עניין של להצביע, תמיד אנחנו מדברים על הבית הראשון, אוקיי? זאת אומרת שזה למעשה, אם אנחנו כביכול רוצים איזשהו מצביע שיצביע לנו על המשתנה X, אנחנו לוקחים את הבית הראשון של איפה שלמעשה הוא מתחיל בזיכרון, ושם אנחנו מכילים את אותו המצביע. בסופו של דבר, כביכול עד לאיפה הוא ידע, נגיד, שאותו משתנה נמצא, כאילו עוד איפה ללכת, כי כביכול הוא הולך לפי הטיפוס. אבל עזבו את זה אחר כך. הבנו את הרעיון עצמו, גם כמובן אם אנחנו רוצים להצביע למשתנה Y, אז מה שאנחנו עושים, יש לנו פה יותר 1, 2, 3, 4, 4 בתים הוא תפס בזיכרון, מבחינתנו זאת הכתובת שמעניינת אותנו, הכתובת ההתחלתית. בסדר גמור, עכשיו בוא נראה, בעמודה השמאלית מוצגות הכתובות בזיכרון באופן רציף. כל כתובת מתייחסת לבית יחיד, כלומר לנתון בין 8 סיביות. בעמודה הימינית מוצגים ערכי המשתנים שהגדרנו בתוכנית, כאשר במערכת מסוימת שאליה הופעלה הדוגמה, משתנים שלם הוא בין 4 בתים וגם כך משתנה ממשי. בדיוק כמו שאמרנו. מהם הכתובות המשתנים בתוכנית? אז בוא נסתכל רגע, נשניח את יסי רגע ככה. אתם יכולים לראות 2, 1, 3, 4, 2, אולי אני אקטין וזה אני אוכל לראות את כל הזה, אתם תוכלו לראות עכשיו. הנה אני אסמן, 2, 1, 3, 4, 2, 2, 3, 1, 4, 2 זה ה-X, וה-Y זה 2, 1, 3, 4, 6, וגם כן פה. אני יכול להגיד את החזרה. נניח שאנו רוצים ששתי הכתובות המשתנים X ו-Y יוצבו במצביעים מתאימים XPTR ו-YPTR, בהתאמה. ראשית צריך להגדיר אותם, אז בואו נסתכל, אנחנו עושים פה int, אנחנו עושים פה float, ואנחנו פשוט עושים כוכבית, שזה כביכול מה שאומר לנו שזה יהיה מצביע. אז הנה, על ידי אופרטור כוכבית, הגדרנו את xptr ו-yptr מטיפוס מצביעים, אוקיי? עכשיו, xptr הוא מצביע לשלם, ו-yptr הוא מצביע לממשי, אז בואו שנייה אחת רגע נעצור ונבין את הרעיון. כדי להגיד שאותו משתנה הולך להיות למעשה מצביע, אנחנו צריכים להשתמש עם האופרטור כוכבית. בסדר. עכשיו, כמובן, למצביעים יש עדיין טיפוסים שאליהם הם מצביעים, נכון? אז השאלה עצמה, מצביע למה הוא, אוקיי? הוא מצביע למשתנה או משהו שיהיה מטיפוס שלם. פה אותו הדבר, יש לנו פה, זה הגדרה של המצביע. נו, זה הגדרה של המצביע עם הכוכבית והכל. אבל עכשיו השאלה על איזה טיפוס הוא הולך להצביע, הוא הולך להצביע טיפוס ממשי. אז זה הרעיון. עכשיו, כעת נרצה להציב להם את הכתובות X ו-Y.
כתובת המשתנה ניתנת על ידי האופרטור אמפרסנד. אוקיי, נכון, המטרה עצמה, מה אמרנו, אם אתם זוכרים, המטרה של מצביע היא בסופו של דבר שיהיה מוכל בתוכו כתובת, ובזכות אותה כתובת הוא למעשה מצביע על איזשהו משהו, על איזשהו נגיד משתנה או לא משנה מה. בסדר? אז עכשיו כדי באמת לשים את אותה כתובת, אנחנו צריכים להגיד שאנחנו הולכים להתייחס לדבר שאנחנו הולכים להציב בו כתובת, ולא נגיד איזשהו מספר, איזשהו סתם מספר. אז איך אנחנו אומרים? כתובת של משתנה. אז אם המשתנה עצמו נגיד קוראים לו X, נכון? אז כדי להגיד את הכתובת של המשתנה, כלומר את הכתובת של הבית הראשון של אותה המשתנה, אנחנו משתמשים עם ampersand. אוקיי? ולכן, אתם יכולים לראות, ב-XPTR אנחנו שמים את ampersand X, וב-YPTR אנחנו שמים את ampersand P. עכשיו תשימו לב, כוכבית זה כאשר אנחנו הגדרנו שהמשתנה עצמו מצביע, אבל עכשיו כאשר הגדרנו אותו, כאשר אנחנו אומרים מה נמצא בתוכו, בתוך אותו המשתנה מצביע הזה, אז אנחנו מתייחסים אליו כמו לקריאה למשתנה רגיל, נכון? זה כביכול מה הוא מכיל. בסדר, עכשיו בואו נראה, פירושו של האופרטור ampersand הוא כתובתו של ערכי המצביעים הם כעת, בואו נסתכל מה הוא עושה לנו פה. יש לנו פה, אמרנו, את ה-XPTR וזה הכתובת שלו, יש לנו את YPTR וזה הכתובת שם. עכשיו, איך זה נראה? יש לנו פה משתנה, נכון להגיד את אותו משתנה X, שהערך שם היה 3. עכשיו, אנחנו יצרנו, אמרנו, את XPTR, שהוא למעשה מצביע לפי אותו כוכבית, והוא הולך להצביע לנו על, על משהו מטיפוס INT, נכון? כמו שאתם רואים, כמובן X, X עצמו מטיפוס INT, אז זה בסדר גמור. עכשיו, לאותו X אמרנו יש כתובת בזיכרון, הכתובת שלו היא הכתובת הזאת. שזה למעשה הבית הראשון של איפה שהוא התחיל להיות מוגדר בזיכרון. עכשיו, אותה הכתובת, איפה אנחנו רוצים לשים אותה? אנחנו רוצים ממש בתוך המצביע לשים את הכתובת עצמה. כביכול לשים בתוך אותו המצביע את הכתובת הזאת עצמה. למה? ברגע שאנחנו נשים את הכתובת באותה המצביע, אנחנו למעשה אומרים, אנחנו מצביעים כרגע על אותו משתנה X. אותו הדבר מה שאמרתי, תקף ל-Y, אבל אין לי טעם לחזור על זה. אוקיי, הבנו. עכשיו, גישה למשתנה דרך המצביע אליו. ניתן לשנות את ערך המשתנה על ידי המצביע אליו. לדוגמה, יש לנו פה אותו דבר, X שווה ל-2, אנחנו יצרנו פה מצביע, אתם רואים כוכבית PX, והוא הולך להצביע לנו על INT. למה? כי כנראה אנחנו הולכים גם לפי השם וגם לפי הטיפוס. כבר אתם מבינים שאנחנו הולכים להצביע כנראה על אותו X. אוקיי, אז מה נשאר לנו לעשות? למעשה, להציב את הכתובת של X במצביע שנקרא PX. אז הנה, אנחנו אומרים PX, אנחנו מכניסים לתוכו את הכתובת של X. מצוין. ועכשיו המטרה, כמו הכותרת עצמה, מה כתוב לנו פה? גישה למשתנה דרך המצביע אליו. אז עכשיו השאלה בסדר. יש לנו עכשיו את אותו מצביע. בוא נגיד, אני רוצה עם אותו מצביע להגיע למשתנה עצמו. כאילו, לא לכתובת של אותו משתנה, אלא לתוכן, איך אני יכול להגיד את זה? לתוכן של אותו משתנה שאליו אנחנו מצביעים. מקווה שאמרתי את זה בסדר, כי טיפה קצת קשה להגיד את הדברים האלו, אבל אתם מבינים את הרעיון. אז בקיצור, אני רוצה להגיע כביכול למה שמכיל כרגע X עם אותו, בעזרת אותו המצביע. אז איך אני עושה את זה? אז אני משתמש פה, אתם רואים הפעם בכוכבית על אותו PX, ואז אני משנה אותו לאיזשהו ערך מסוים במקרה הזה. עכשיו בואו נראה מה זה קרה פה. ערכו של X לאחר השורה האחרונה בתוכנית, במקום 2, הוא יהיה 36. כמו כן, ניתן לבצע דרך המצביע למשתנה כל פעולה שניתן לבצע למשתנה עצמו. כלומר, עכשיו ברגע שאנחנו עושים כזה דבר, אנחנו ממש עושים, זה בדיוק כמו לעשות כזה דבר. אוקיי? זה ממש אחד לאחד אותו דבר, ולכן נוכל לבצע כל מה שנרצה. אבל אחרי תשימו לב, עוד לפני שאנחנו נמשיך הלאה, אתם מבינים שכאשר אנחנו, כי יש לזה למעשה שני דברים לדבר הזה, לאופרטור כוכבית. פעם ראשונה, כאשר אנחנו יוצרים את המצביע, ופעם שנייה, תלוי על מה אנחנו מנסים לדבר. אם אנחנו רוצים לדבר על מה מכיל אותו המשתנה או מצביע PX, הוא מכיל את הכתובת של X. אבל אם אנחנו רוצים עכשיו להגיע לתוכן של הכתובת של אותו X, אנחנו משתמשים עם האופרטור כוכבית. בסדר, עכשיו אחרי שהבנו את זה, בואו נסתכל פה כמה דוגמאות. לפני שנקרא ממש את הדוגמאות, בואו קודם כל נעבור על
איזה אופרטורים אנחנו משתמשים בכל הדוגמאות האלו, כדי שנוכל להשוות בטבלה של הקדימות של האופרטורים, כדי להבין מה זה אומר פה כל דוגמה ודוגמה. אז בואו נסתכל בשורה הראשונה, יש לנו פה אופרטור כוכבית, אסמה, כוכבית ופלוס. שורה שנייה, סוגריים עגולים, כוכבית ופלוס פלוס של צד ימין. שורה שלישית, כוכבית, פלוס פלוס של צד ימין והצבה. אז אנחנו יודעים כרגע את כל האופרטורים שערוכים להשתמש בהם. בואו נסתכל בטבלה של הקדימות כדי להבין מי קודם למי. אז בואו נראה. יש לנו פה קודם כל פלוס פלוס. עכשיו זה לא הפלוס פלוס שאנחנו מדברים עליהם, ואיך אני יודע, אנחנו מדברים עליו, כי רשום פה שזה מצד שמאל. ויש לנו פה את הפלוס פלוס שזה מצד ימין, נכון? אתם רואים את זה. מצד ימין ביחס למה שאנחנו מנסים לעשות עליו פלוס פלוס. עכשיו הבא בתור מי יש לנו? יש לנו פה את הסוגריים העגולים. הקדימות של זה באמת זה קדימות אחד. אנחנו רואים שיש לנו את זה. אחרי זה אנחנו רואים פה את הפלוס פלוס, וזה הפלוס פלוס שאנחנו מדברים עליו, כי רשונו פה שזה מצד ימין, אוקיי? והקדימות שלו היא 2. לאחר מכן אנחנו רואים פה את הכוכבית, אנחנו יודעים שזה הכוכבית הזאת ולא הכוכבית הזאת, למה? כי פה רשום לנו שזה D-Reference, כלומר יחוס, ופה לעומת זה זה הכפלה, אוקיי? אז לכן אנחנו יודעים שאנחנו מדברים על זה, וגם כן הקדימות שלו היא 2. יש לנו גם כן את האופרטור של החיבור שהוא נמצא פה והקדימות שלו היא 4. יש לנו את האופרטור של ההצבה והקדימות שלו היא 14. מה זה אומר פה נאות 4? טוב, כל מיני בלבולי מוח, אין לי כוח לקרוא את זה. בכל מקרה, אולי זה לא בלבולי מוח, אבל סתם ארוך שם. אחרי זה בואו נתחיל מה אנחנו רוצים לעשות. אז בואו נראה, כאשר אנחנו רואים את הביטוי הראשון, מה אנחנו אומרים? אז קודם כל, כוכבית PX. מי זה כוכבית PX? במילים פשוטות זה כמו להגיד X. אוקיי. עכשיו הדבר הבא, אנחנו עוברים למעשה לצד הימיני. מה אנחנו רואים בצד הימיני? עוד הפעם, כוכבית PX. עוד הפעם, X. ופלוס 5, כמובן נשאר פלוס 5. עכשיו לאחר מכן, יש לנו את הביטוי הזה X פלוס 5, ויש לנו בצד שמאל את ה-X. מה שקורה לבסוף זה פעולת ההצבה. כלומר, הביטוי משהו בצד ימין, נכנס למשהו בצד שמאל. בסדר גמור, בוא נעבור לשורה הבאה. יש לנו פה כוכבית, יש לנו סוגריים עגולים, סליחה, כוכבית PX ואז פלוס פלוס. בואו קודם כל לפני זה ננסה להבין למה פה הסוגריים האלו משמשות. אז כרגע אני הבאתי פה נגיד איזושהי דוגמה, יש לנו פה איזשהו משתנה X, הערך שלו הוא 3. יש לנו את המצביע הזה PX שהוא מצביע על אותו X, בעזרת שהוא זה שהוא מכיל את הכתובת של אותו X. אני מדפיס פה בהתחלה את הכתובת של X, אוקיי? איפה הוא נמצא בזיכרון, ה-X הזה. לאחר מכן אני מבצע את אותו הפעולה שכרגע עשינו, נכון כמו שאתם רואים כאן, אבל בלי הסוגריים העגולים. ומה שאני עושה אחרי זה, אני למעשה מדפיס את הכתובת עוד הפעם של PX, נראה אם השתנתה או לא. וגם כן, אני מדפיס את הערך של X, שנראה אם הוא השתנה או לא. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז בואו נסתכל, אז עלינו קיבלנו פה מספרים קלים, אז יהיה גם קל לראות את זה. אז אנחנו רואים שהכתובת שמכיל PX, נכון, זאת הכתובת הזאת, שזה כנראה הכתובת של X. ולאחר הביטוי הזה שעשינו כאן, תשימו לב למשהו מוזר. אנחנו למעשה לא העלינו את הערך של X ב-1, אלא הוא נשאר 3. והכתובת, נכון, הכתובת למעשה של אותו PX שהייתה מצביעה על X, היא עלתה ב-4. אז בואו ננסה רגע להבין למה. קודם כל היא עלתה ב-4, כי אנחנו עשינו פה פלוס פלוס. וכמובן זה לא מעלה אותו ב-1, אלא מעלה אותו ב-4. למה? כי תזכרו, אנחנו הולכים, כביכול הקפיצות עצמם, הם לפי הטיפוס עצמו. אנחנו מדברים על אינטג'ר, לכן הקפיצות הן 4. עכשיו השאלה האחרת והיותר חשובה, למה בכלל זה שינה לי את הכתובת ולא שינה לי את הערך של אותו X ועלה לי אותו ב-1? אז זאת השאלה שכן מעניינת אותנו, אז לפי זה אנחנו נבין לפי הטבלה של הקדימות שלנו, בסדר? אז בואו נראה את הטבלה של הקדימות, איפה זה היה? כי אנחנו רואים שהפלוס פלוס הוא לפני הכוכבית. אוקיי, אז מה קורה לנו פה למעשה? נגיד אמנם אולי אנחנו התכוונו לעשות, נגיד כביכול, התכוונו נגיד לעשות כמו שרצינו לעשות פה, X++, אבל לא הגענו לדבר הזה. עכשיו, למה לא הגענו לדבר הזה? כי קודם כל מה שהתבצע זה הפלוס פלוס לפי הקדימות.
כמות, נכון? קודם כל התבצע פלוס פלוס, כלומר, היה לנו שם את הכתובת של X, אנחנו הולנו את אותה כתובת בארבעה בתים, לפי אותו הטיפוס. ורק אז הדבר הזה מתבצע הכוכבית X הזה. אוקיי? כאילו, כבר לא כוכבית X, יותר נכון, הכוכבית של אותו המקום שאנחנו כרגע נמצאים עליו. אבל לכן זה לא הדבר שהתכוונו לעשות, ולכן X עצמו נשאר אותו הדבר, ורק הכתובת עצמה השתנתה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו אמורים לעשות, אתם רואים סוגריים עגולים, למה? כי סוגריים עגולים, כאשר אני תוחם איזשהו משהו בסוגריים עגולים, אני למעשה נותן לו קדימות אחת, ולכן הוא התבצע לפני, אוקיי? ועכשיו תראו את השינוי עצמו. אתם רואים, קיבלנו את הכתובת, ופעם זה כתובת מכוערת, אז אם זה היה איזושהי עלה, הייתנו קצת בעיה יותר, היינו צריכים איזשהו מחשבון, או לראות איך אנחנו עושים את זה, ובכל מקרה, פה זאת הכתובת, אתם רואים שהכתובת עצמה לא השתנתה, ומה שהשתנה זה רק הערך עצמו של אותו X, שזה מה שרצינו לעשות, שזה כביכול הפעולה של אותו X++. דבר הבא בתור, בואו נסתכל, רק אני אשנה את זה גם, כוכבית PX++ שווה 5, כוכבית PX, נכון, פלוס פלוס שווה 5, ובואו נקרא את זה, מה הוא אומר לנו. זה כביכול הוא אומר לנו שזה כמו לעשות את הדבר הבא. כוכבית PX שווה ל-5 וכוכבית, וסליחה, כוכבית PX שווה ל-5 ואז PX פלוס פלוס. בואו נבין מה הכוונה. יש לשים לב בדוגמה האחרונה של האופרטור פלוס פלוס, אמנם יש קדימות על פני האופרטור כוכבית, אך מכיוון שהוא בצורת פוסט-פיקס, הוא מבוצע רק לאחר סיום המשפט כולו. אז בואו רגע ננסה להבין. בואו נראה. ננסה להריץ את הדבר הזה ונראה מה קורה פה. רק בואו נעשה את זה, נריץ את זה עוד הפעם, נקבל אולי כתובת קלה יותר. אתם רואים, אני מריץ עד שאני אקבל איזשהו משהו. הנה, פה עכשיו קיבלנו כתובת, אתם רואים בכוונה, אני מריץ כמה פעמים עד שקיבלתי פה משהו שיהיה לנו נחמד, כי אין לי כוח לעשות חישוב של אקסל דצימלי עכשיו במחשבון שם. בכל מקרה, בואו נסתכל. אז ככה, אנחנו רואים שאנחנו פה, היה לנו x שהוא שווה 3, נכון? x שווה 3. ואנחנו רואים שבאמת הוא השתנה ל-5. אז קודם כל אנחנו יודעים שזה השתנה, המשתנה עצמו. אבל אנחנו גם שמים לב שהכתובת עצמה השתנתה. ועכשיו בואו ננסה להבין מה למעשה קורה פה. אז ככה, מה שהדבר הראשון שמתבצע, זה מתבצע כוכבית PX. כלומר זה מתפרש לנו כ-X, בסדר? אני כאילו כביכול נרשום פה רגע בצד מה שקורה לנו. יש לנו פה כביכול כרגע את X. עכשיו אנחנו אומרים שאותו X, למעשה יהיה שווה ל-5. זה השלב הראשון שלנו. השלב השני שלנו, מה שקורה, שלמעשה קורה לנו אחרי זה הדבר הזה, נכון? מה זה הדבר הזה? זה כלומר, אנחנו עושים PX++, אם תרצו, או אם תרצו, הכתובת הזאת של X++, ותזכרו שזה מטיפוס אינטג'ר. ולכן, עכשיו, ה-PX עצמו, הוא יכיל לנו את הכתובת הזאת של X פלוס 4 בתים קדימה. אוקיי? זה מה למעשה שזה מבצע. מצוין, הבנו את הדברים האלו. טיפה קטע חופר, אבל צריך להבין את הדברים האלו. בכל מקרה בואו נסתכל. יש לשים לב בדוגמה האחרונה, כבר קראנו את זה, עכשיו האופרטור כוכבית מורה למעדר לגשת לערך המשתנה המוצבע על ידי המצביע XPTR שהוא X. הנה זה כביכול מה שאמרנו, שיש לכוכבית הזאת שני דברים לעשות. כלומר, משמעות האופרטור כוכבית הוא הנתון המוצבע על ידי. קשה להגיד את זה כל פעם במילים, אבל בסדר. לדוגמה, בהגדרת המצביע int כוכבית PX, אנו בעצם מכריזים הנתון מוצבע על ידי PX ומסוג int. ואילו בפעולת ההצבה הזאת, אנו מורים למעדר הצב 36 לנתון המוצבע על ידי PX. הערה, האופרטורים אמפרסנד וכוכבית הם בעצם הפכים. האופרטור אמפרסנד מחזיר את כתובת המשתנה, ואילו האופרטור כוכבית
מחזיר את הנתון המוצבע על ידי הכתובת הנתונה. בסדר גמור. נמשיך הלאה. מצביע למצביע. ניתן להגדיר מצביע למצביע ובכך להגדיל את רמת העקיפות בתוכנית. מגדירים מצביע למצביע בצורה דומה להגדרת מצביע רגיל. לדוגמה, בואו נסתכל, אנחנו עושים פה, אתם רואים אינט, ואז אנחנו אומרים כוכבית כוכבית PPI. באופן זה ניתן לקבל את כתובתו של משתנה מסוג מצביע, לדוגמה. אז בואו נסתכל בקיצור, רק שנייה אחת, כאילו בינתיים לא דיברו על זה פה, בקיצור, רק נגיד במילים פשוטות, מצביע למצביע זה למעשה מצביע שמכיל כתובת של מצביע שהוא מצביע לנגיד איזשהו משתנה, אוקיי? זה הרעיון עצמו. וכולי. בכל מקרה בוא נמשיך. באופן זה ניתן לקבל כתובתו של משתנה מסוג מצביע, לדוגמה. בוא נסתכל, יש לנו פה משתנה שקוראים לו I, הוא מטיפוס אינט. יש לנו מצביע שקוראים לו PI והוא מצביע על אותו משתנה I. ויש לנו מצביע כפול שהוא מצביע למצביע שלנו שמצביע על אותו I. אוקיי? טיפה נשמע מסובך, אבל בסדר. עכשיו, אם אנחנו רוצים כביכול להגיע, כמו שעשינו מקודם, נגיד עם המצביע, להגיע לערך, נכון? שאותה כתובת שם מוכלת, נכון? הערך עצמו, נגיד, אם כביכול אנחנו רוצים להגיע מ-PI לאותו ערך שמוכל באותו I, נכון? אז עשינו את זה על ידי אופרטור כוכבית. אז כאשר אנחנו רוצים להגיע לאותו משתנה גם כן ולשנות אותו, דרך מצביע כפול, זה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו משתמשים עם שתי כוכביות, אוקיי? אם אנחנו משתמשים עם שתי כוכביות, אתם רואים, אני עושה פה נגיד שווה 4, זאת אומרת שזה כמו שזה אומר, אני אומר, אני רוצה לשנות את אותו I לערך 4. אוקיי. אז הנה, זה איך זה שזה נראה פחות או יותר. אז בואו נסתכל על זה קודם כל, אז אנחנו יודעים, קודם כל פה יש לנו פה את המשתנה I שהוא שווה ל-4, אנחנו יודעים שיש לו כתובת בזיכרון, יש לנו 4 בתים, הבית הראשון זה שמעניין אותנו, שזה למעשה מה שאנחנו רואים שזה הכתובת של I. עכשיו, הכתובת של I, אנחנו רוצים לשים אותה במשתנה מצביע, נכון? שמצביע למעשה אליו. כי אם אמרנו, משתנה מכיל כתובת של משתנה אחר, משמע הוא מצביע. מצוין. לפי אותה הגדרה, מה שאני כרגע אמרתי, כמובן, למצביע בעצמו יש כתובת, נכון? עכשיו, עוד פעם, הבית הראשון של אותו המצביע זה מבחינתנו הכתובת של אותו המצביע. אז אם אנחנו שמים את הכתובת של אותו המצביע במצביע אחר, משמע, זה למעשה יוצא לנו כמו מצביע כפול, אוקיי? כי הוא מצביע למצביע, אוקיי? והמצביע הכפול למעשה מכיל לנו את הכתובת, כמו שאתם יכולים לראות פה, של אותו מצביע שמצביע לאנשהו. אוקיי? ככה אנחנו עושים את ההגדרה. אנחנו עושים כוכבית כוכבית כדי שנבין שזה מצביע כפול. מה זה להבין? גם צריך לעשות את זה ככה. ואנחנו נותנים לו את הערך שבתוכו יהיה בתוך המצביע הכפול את הכתובת של אותו המצביע. הבנו. השימוש במצביעים למצביעים או ברמה עקיפה יותר אינו שכיח בשפת C, כמו השימוש במצביעים הדרגה הראשונה. כלומר, הוא פחות משתמשים בו, אבל עדיין הוא קיים. גם ראינו כמה דוגמאות שעשינו אותם מאחורי הקלעים, וגם כן עם מחוזות. בכל מקרה, בואו נסתכל. מצביעים למצביעים שימושיים במערכי מצביעים, כפי שנראה בפרק 9 מחוזות, וכן בפונקציות הנדרשות לשנות את כתובת המצביע, כגון פונקציות המבצעות הקצאת זיכרון דינמית. בסדר גמור. הנה, כבר אתם זוכרים, עשינו את זה, אני חושב, שעשינו מערך דו-ממדי, ולכן גם שם השתמשנו הרבה פעמים עם מצביע כפול. טוב, בואו נמשיך הלאה. העברת פרמטר לפונקציה על ידי מצביע. העברת פרמטרים, אתם רואים גם אגב איך זה הולך לנו יחסית קל, כי אנחנו מכירים את החומר, אז זה הולך לנו זריז, מה שאם היינו לומדים את זה עכשיו ממש מההתחלה, קצת היה לנו חסר חומר, וזה היה לוקח לנו הרבה הרבה יותר זמן. בכל מקרה, העברת פרמטר לפונקציה על ידי מצביע. העברת פרמטרים על ידי ערך והעברה על ידי התייחסות. כפי שראינו, העברת פרמטרים בשפת C היא על פי ערך. זה כבר הוכחנו את זה שאין לנו בשפת C by reference, רק הכל זה by value. וכבר הסברנו בדיוק איך זה למעשה קורה, למרות שזה הערכים עצמם נשמרים באותם המצביעים, אבל אני לא אחזור על זה, מי שרוצה מוזמן להסתכל בפרקים שעשינו מאחורי הקלעים לגבי זה. בכל מקרה. כלומר, שינוי הפרמטרים הפורמליים
בתוך הפונקציה הנקראת אינו משפיע על הפרמטרים האקטואליים מכיוון שהם העתק. אז בואו נראה פה נגיד דוגמה למה שהם כרגע ניסו להסביר לנו. לדוגמה, נניח שמוגדרת הפונקציה בשם swap להחלפה בין ערכים של שני משתנים שלמים. אז בואו נסתכל. אז יש לנו פה את הפונקציה עצמה של main, יש לנו שם שני משתנים, x שווה 5, y שווה 3, עם טיפוס int, ואנחנו שולחים לאותה פונקציה את שני המשתנים, אוקיי? אז עכשיו, נכון? כאשר אנחנו שולחים, הם קוראים לזה הפרמטרים האקטואליים, נכון? אבל וכאשר אנחנו מדברים על הפונקציה עצמה בחתימה כאן, מה שאנחנו למעשה מקבלים זה הפרמטרים הפורמליים. עכשיו, הפרמטרים הפורמליים, כמו שלמדנו, הם למעשה העתק של הפרמטרים האקטואליים, אוקיי? בגלל שהם העתק, אנחנו עובדים למעשה על העתק, ולמעשה כל השינויים שנעשה פה, ולא משנה מה נעשה, הם לא ישמרו אחרי שאנחנו יוצאים אותה הפונקציה. כי למה בסופו של דבר? הדבר הזה הוא העתק, הוא נוצר על גבי המחסנית, ברגע שה... פונקציה עצמה מסתיימת, הזיכרון משוחרר מאותו המחסנית וגם כן העתקים גם כן נעלמים, וזה כמובן לא משפיע לנו על הערכים עצמם האמיתיים. אז בואו נסתכל. אז יש לנו פה, אתם רואים, אנחנו מקבלים אותם כ-A1 וכ-A2, זאת אומרת שזה X ו-Y בהתאמה. עוד הפעם, זה מהעתקים שלהם, זה לא באמת הכתובות שלהם בזיכרון שמגיעות לכאן, אלא זה העתק, ממש של המספר עצמו. ועכשיו פה מה הוא עושה לנו? הוא יוצר לנו פה עוד איזשהו A3, שזה כביכול כמו לעשות temp, אם תרצו, והוא שומר לנו את הערך שנמצא ב-A1, והוא אומר לנו מה שנמצא, תשים לי את A2 ב-A1, ותיקח לי את A2 מאותו temp שלנו, A3. כביכול זה היה אמור לבצע החלפה של שני המשתנים, אבל כאשר אנחנו נדפיס אותם כאן, נראה ששום דבר לא השתנה. עכשיו, כמו שאתם רואים, אני אומר מה היה הפלט, כלומר, ערכי המשתנים לא שונו. עכשיו, הפונקציה swap מגדירה שני פרמטרים פורמליים A1 ו-A2, כאשר main קוראת ל-swap מועתקים ערכי x ו-y למשתנים A1 ו-A2 בהתאמה. בסופה של swap ערכיהם של A1 ו-A2 מוחלפים, אך עם חזרת הביצוע ל-main לא מושפעים המשתנים x ו-y והם מודפסים ללא שינוי, שוב, כי אנחנו עובדים על העתק. עכשיו, הנה פה הם מסברים לנו איך למעשה זה קורה, אז בואו נסתכל. יש לנו פה בתוך המיין עצמו, יש לנו x שווה 5, יש לנו y שווה 3, ויש לנו פה את הסוואפ עצמו. עכשיו יש לנו פה את ההעתקים, יש לנו את a1 שווה 3, ואת a2 שווה 5. למה? כי אנחנו, תזכרו, עשינו פה, כביכול זה שינה לנו אותם, נכון? אחרי זה נכון כל הדברים האלו. אבל השינוי עצמו לא נשמר. צורה זו של העברת פרמטרים נקראת העברת פרמטרים על ידי ערך, זאת מכיוון שרק הפרמטרים מועבר מהפונקציה הקוראת לפונקציה הנקראת. סליחה, מכיוון שרק ערך הפרמטרים מועבר מהפונקציה הקוראת לפונקציה הנקראת. בשפת C זו יש שיטה יחידה מקובלת, בשפות מסוימות קיימת דרך אחרת להעברת פרמטרים על ידי התייחסות. לדוגמה, ב-C++, וכרגע אני רוצה לדלג על זה, אנחנו לא שם. העברת פרמטרים על ידי התייחסות, שימוש במצביעים, אז כבר הכותרת לא משהו, בואו נראה, מתקנו את זה בהמשך. אחד השימושים במצביעים הוא בהעברת פרמטר לפונקציה, כאשר היא אמורה לשנות את ערכו. הרעיון, הפונקציה הקוראת תעביר כפרמטרים את כתובות המשתנים, והפונקציה הנקראת תיגש לנתונים המוצבעים על ידם ותשנה אותם. אז יופי, הם תקנו את הכותרת, כי עוד הפעם יש לנו בסי רק pass by value, ובתכלס מה קורה פה, אנחנו... בואו נסתכל בדוגמה ונסביר כבר גם עם המשפט הזה שהביאו לנו פה. אז יש לנו פה דוגמה לפונקציה שנקראת swap, היא למעשה אמורה להחליף בין ערכים של שני משתנים, אז בואו נסתכל. יש לנו פה פונקציה שנקראת פונקציה main הראשית שלנו, יש לנו משתני x ו-y שהם מטיפוס int ואלו הערכים שלהם. המטרה של הפונקציה היא להחליף לנו את אותם הערכים ולהדפיס לנו אותם, כמו שראינו מקודם. אז בואו נראה, אבל הפעם אנחנו שולחים להם, אנחנו לא שולחים להם את המשתנים עצמם שייצור לנו העתיקים, אנחנו שולחים את הכתובות של המשתנים, אוקיי? אתם רואים את הכתובת של x, הכתובת של y, ולמעשה בפונקציה, כאן אנחנו למעשה כביכול יוצרים לנו מצביעים, נכון? אבל תשימו לב, עוד הפעם, הרעיון עצמו פה עדיין אותו pass by value, פשוט אנחנו פעם שולחים העתק של הכתובת, אוקיי? ואז למרות שאנחנו עובדים עם העתק של הכתובת, עדיין מבחינת זה שזה עובד כמצביע, אנחנו מצביעים על הכתובת הנכונה, ולכן כאשר אנחנו משנים את הערכים באותם המצביעים,
כביכול משנים את, את הערכים שעליהם המצביע מצביע, אז כמובן זה ישמר לנו השינויים גם אחרי היציאה מאותה פונקציה סוואפ. כלומר, זה איזושהי קומבינה שאנחנו עושים פה, למרות שזה pass by value, אנחנו אדם יכולים לשמור את התוצאות עצמן. בכל מקרה, בוא נסתכל, אז פה אנחנו מעבירים את הכתובות שלהם, פה אנחנו תופסים אותם כמצביעים כביכול פנימיים של אותה הפונקציה, אבל זה העתיקים של אותם הכתובות, לכן באותם המצביעים יוכלו לנו אותם הכתובות של המשתנים, יותר נכון העתיקים של הכתובות. בכל מקרה, אז יש לנו פה כוכבית PA1 וכוכבית PA2, אלו שני המצביעים החדשים, ואז בקיצור אתם רואים, זה כביכול ה-A3, תזכרו שזה כביכול הטמפ שלנו. אז אנחנו שמים שם את מה שנמצא במצביע, בערך של אותו מצביע שלו מוצבע, ואנחנו רואים, אנחנו שמים שם את אותו דבר ב-A3, ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו אומרים מה שכבר היה בתוכן שבכתובת שעליו המצביע הזה מצביע, נכון? אנחנו נשים אליו את המצביע השני, וככה למעשה אנחנו משנים את הראשון, ואז את השני אנחנו כביכול מציבים את אותו טמפ שתפסנו אותו פה, ואז למעשה בוצע לנו השינוי עצמו. וכמובן שהפעם זה כן נשתנה לנו, כמו שאתם רואים פה את ההדפסה, X היה 5, עכשיו הוא נהיה 3, ו-Y היה 3, ועכשיו הוא נהיה 5, כלומר הם התחלפו ביניהם, וזה עבד כמו שצריך. אז בואו נראה הסבר. הפונקציה swap מקבלת כפרמטרים שני מצביעים. אוקיי. הפונקציה מחליפה בין ערכי המשתנים המוצבעים על ידי PA1 ו-PA2 שבמשתנים X ו-Y, המוגדרים במיין ואשר כתובותיהם הועברו כפרמטרים, כמו שעשינו פה. מצוין, עכשיו בואו נסתכל איך זה נראה. אז ככה, אתם יכולים לראות, יש לנו פה את X שווה 3, פה את Y שווה 5, ופה אנחנו מעבירים למעשה את הכתובות לפונקציה עצמה, והם כביכול יש לנו פה את המצביעים לאותם הכתובות. והפעם כביכול באמת, אז PA1, נכון? הוא באמת מצביע לנו על הכתובת באמת של, הוא מצביע לנו אם תרצו על X, ו-PA2 מצביע לנו כביכול על Y. ואז כאשר אנחנו מדברים על הכתובות, אז כאשר אנחנו עושים את השינוי, כמובן השינויים עצמם נשמרים. עכשיו, בעמוד בלה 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 מוצגת מחסנית הקריאות כל סטאק לאורך מהלך התוכנית, אלא כן. עכשיו, בואו נראה דוגמה נוספת, שימוש בפונקציה swap במיון. נתייחס לפונקציית המיון, המערך שראינו בפרק 7 מערכים, השתמשנו בפונקציה sort שביצע מיון בשיטת מיון ברורות, תוך שימוש בפונקציה swap נוכל לפשט את פעולת sort. אז בואו נראה. הפונקציה swap. אז זה הרגע ראינו אותה, אין לנו פה מה הרבה להבין. הפונקציה sort, גם כן אותה ראינו, נכון? זה כביכול עובר לנו על n-1 חזרות, וזה עובר לנו על כל פעם על המערך פחות אותם אלמנטים שכבר למעשה כבר הצפנו. ופה יש לנו את לבדוק מי גדול ממי, אבל כאשר אנחנו מצאנו מי גדול ממי, אז מה אנחנו עושים? אנחנו כביכול רוצים להשתמש, וזה כאילו העיקרון של מה שאתם כרגע רוצים להגיע לפואנטה פה, אנחנו רוצים להשתמש עם אותה פונקציה של swap, אם במקרה באמת אנחנו כן צריכים להחליף באותו מיון בועות שלנו, אז אנחנו נבצע את זה עם הפונקציה swap על האלמנט עצמם של המערך. ואיך אנחנו נעשה את זה? אז תחשבו אותו עיקרון כמו שעשינו כאן למעלה, נכון? מה אנחנו עושים? אנחנו פה שולחים כתובות של המשתנים. אז פה בגלל שזה מערך, אנחנו פשוט רוצים לשלוח את הכתובות של האלמנטים, נכון? אז אנחנו רוצים לשלוח את הכתובת של האלמנט במקום GA, אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו אומרים את השם של המערך במיקום J, ואנחנו אומרים הכתובת של. אז הכתובת של אותו אלמנט במיקום J, ואת המספר השני שאנחנו רוצים להשוות אליו, לא להשוות שלך, אלא לבצע את ההחלפה של הסוואפ. אותו דבר, רק פה לעשות פה J פלוס 1. אוקיי? ואז זה למעשה מבצע את השינוי עצמו, וכמובן השינויים עצמם יישמרו. בסדר גמור, עכשיו הסבר. במיון ברורות, כאשר איבר מסוים גדול מהאיבר העוקב, לא הפונקציה sort קוראת לסוואפ, להחלפה בין שני איברים במערך על ידי העברת כתובותיהם כפרמטרים. אוקיי. על ידי העברת מצביע כפרמטר, יכולות הפונקציות הקורות והנקראת להתייחס לאותה הכתובת בזיכרון. מבחינת העברת פרמטרים לפונקציות, אנו רואים שהמצביע מתנהג כמו מערך. אוקיי.
ולמה זה, אם אתם זוכרים שדיברנו? כי בתכלס אמרנו מערך, שם של המערך עצמו, הוא מצביע על האלמנט של האיבר הראשון שלנו, בסדר במערך. שאלת חזרה. אסבר, תוך התייחסות להעברת פרמטרים על ידי ערך ועל ידי התייחסות, ששוב אמרנו מילה זאת לא נכון להגיד אותה, אבל בסדר. מדוע בקריאה לפונקציה scanf יש צורך להעביר כפרמטרים את כתובות המשתנים? זאת שאלה אחת, ושאלה שנייה, כמו כן אסבר, מדוע בפונקציה printf אין בכך צורך. אז בואו נתחיל דווקא מהשני, כי יותר קל, ואחרי זה נעבור לראשון. אז למה אנחנו לא צריכים, נגיד, לשלוח את לעשות כאילו הכתובת של או משהו כזה בפרינטף? אז הסיבה בפרינטף, מה המטרה של הפונקציה? היא להדפיס, נכון? אנחנו הרי מדפיסים ערך. אבל להדפיס ערך, משמע, אנחנו לא מעניין אותנו ממש הכתובת, אלא רק הערך עצמו. אז זה לגבי זה. בסקנף, לעומת זאת, מה כן מעניין אותנו? בסקנף, מה הפונקציה עצמה עושה? היא קולטת, נכון? אז אם יש לנו נגיד פה איזשהו משתנה x ואנחנו רוצים לקלוט לתוכו איזשהו משהו, אז נכון אנחנו יודעים שכביכול אותו משתנה x הוא למעשה שם פשוט לכתובת בזיכרון, נכון? כתובת בזיכרון שלנו זה למעשה אותו ה-x. אנחנו רוצים לקלוט לאותו ה-x איזשהו משהו, אנחנו רוצים להכניס לתוכו משהו, אנחנו למעשה רוצים להכניס לזיכרון, נכון? אז אנחנו רוצים לדעת מה הכתובת של x כדי לדעת איפה להכניס את זה לזיכרון. אז זה למה בסקנף אנחנו, אמרתי את זה פחות יותר במילים נכונות, זה למה בסקנף אנחנו משתמשים עם הכתובות ובפרינטף לא. מצביעים ומערכים. שקילות בין מערך ומצביע. בשפת C, מערך הוא מצביע, כלומר, שם המערך הוא כתובת תחילתו בזיכרון. כמו שאמרנו, השם של המערך בתכלס הוא מצביע לאלמנט הראשון במערך. עכשיו לדוגמה, נגדיר מערך שלמים קצרים בשם array. יש לנו פה short, זה הטיפוס שלנו, זה השם של המערך, זה הגודל של אותו מערך, זה מערך חד ממדי, גודל 5, אלו הערכים שבתוכו, אנחנו עושים פה הצבה לאותם הערכים, סוגריים מסולסלות, 1, 2, 3, 4, 5, בסדר? תמונת הזיכרון של המערך במערכת, שבה short הוא בגודל שתי בתים. אז בואו נראה. הפעם פה אתם שמים למסלולות הכתובות עצמם עם קביצות של 2, אוקיי? כדי לקצר לנו בדברים פה ולא לסבך אותנו, אני נוסעת פה עם בתים וכדי שזה לא יצא מדי ארוך, כי יש פה הרבה משתנים. אז בכל מקרה, הנה פה אתם רואים את המערך, פה אנחנו רואים למעשה נגיד את הערך 45 ופה אתם רואים את הכתובת בלבלה 90 ולמעשה הדבר הבא, כביכול כי זה אחרי שני בתים, כי שור תופס לנו זה דיפוס משני בתים. אז בזיכרון אחרי שני בתים אנחנו נראה שם בתוך 56, כמובן שהם בעצמם תופסים גם כן שתי בתים, ולכן פה זה יהיה 4 וכו' וכו' וכו'. עכשיו, array הוא בעצם מצביע לאיבר הראשון במערך. כלומר, השם שלנו של המערך שקראנו לו array, מה הוא? מצביע לאיבר הראשון במערך, אוקיי? הוא מצביע למעשה לדבר הזה כאן. כלומר, ערכו של array בדוגמה זו הוא המספר הזה, נכון? מה אמרנו שלמעשה מה זה מצביע? מצביע, אם יש לנו שתי משתנים, למעשה שמשתנה אחד מכיל כתובת של משתנה אחר. אז הארי עצמו, השם של אותו ארי, הוא מכיל למעשה את הכתובת של האיבר הראשון במערך שהוא יצר. לכן ניתן לבצע עליו פעולות מצביעים, כגון, בואו נסתכל, כוכבית array שווה 0, מה זה למעשה אומר לנו? זה כמו שנוכל לרשום array במקום 0 בסוגריים מרובעות שווה ל-0. למה? תזכרו, כי זה מצביע. אוקיי? זה מצביע על האיבר הראשון, אז כאשר אנחנו עושים כוכבית, אנחנו למעשה אומרים לו, תיגש לנו לתוכן שעליו אתה מצביע, נכון? והתוכן שעליו אתה מצביע זה למעשה אותו 45, אז כביכול אנחנו משנים אותו פה ל-0. בואו נסתכל פה מה יש לנו. קודם כל אמרנו לפי איך שזה הולך, בואו נביא לפי הקדימות. אז קודם כל סוגריים עגולים, נכון? אז מה אנחנו עושים קודם כל? אנחנו אומרים לו array פלוס 2. עכשיו array מאיזה טיפוס הוא? מטיפוס short. כלומר כל קפיצה היא למעשה ב-2. למרות שכרגע זה פחות חשוב לנו, זה כאילו איך מאחורי הקלעים זה עובד, אבל בקיצור זה מדלג לנו פשוט למישהו במיקום 2, נכון? אנחנו נגיד כרגע במיקום 0, אז זה 1, 2, אוקיי? כלומר פה. אז אנחנו הגענו למעשה כביכול על פעם, איפה זה היה 0, 1, 2, כלומר לפה, רק אני אסמן לי זה שאני לא אשכח רגע. נו. אוקיי.
ואז אנחנו אומרים, תיגש לי לאותה כתובת, תוציא לי מה שנמצא בתוכה. אוקיי? כלומר, יותר נכון, במקרה הזה אנחנו עושים פה הצבא, אז זה לא מעניין אותו ממש בתוך, אבל בקיצור, 12 זה ישתנה לנו ל-8. אוקיי? אז זה מה שאנחנו כרגע עושים פה. array במיקום 2 שווה 8. כמו כן, ניתן להגדיר מצביע מתאים, ולבצע פעולות חוזרות על איברי המערך. אז בואו נסתכל. אני יוצר פה מצביע שכמובן צריך להיות מהטיפוס שלו אנחנו מצביעים, אז זה יהיה שורות, ואנחנו יוצרים פה מצביע על ידי אופרטור כוכבית, ואנחנו מצביעים לו למעשה את שם המערך. כלומר, המצביע עצמו הוא מכיל לנו את הכתובת הזאת, היא כתובת של האלמנט הראשון של המערך. עכשיו, מה המטרה של זה? בואו נקרא מה הוא רוצה לעשות פה. כמו כן, ניתן להגדיר מצביע מתאים ולבצע פעולות חוזרות על איברי המערך. אז בואו נסתכל. יש לנו פה את הלולה עצמה, אוקיי? שעוברת למעשה על כל המערך שלנו בגודל 5. והוא מבצע פה איזשהו משהו, אז בואו נסתכל מה הוא עושה. אז לאט לאט, אנחנו אומרים לו P ועוד I. קודם כל כי זה בסוגריים, נכון הדבר הזה מתבצע. אמרנו, כבר הסברנו בדיוק איך זה עובד כאן, אתם רואים מה הפלוס הזה, מה בסופו של דבר קורה. כל פעם שאנחנו נמצאים באיזשהו I מסוים, כלומר אנחנו מקדמים את אותו נגיד array במיקום, אוקיי, איזשהו מיקום מסוים שכל פעם מעולה באחד. כלומר בהתחלה אנחנו עוברים, כלומר אנחנו עוברים לכל איברי המערך, אנחנו עוברים על זה, על זה, על זה, על זה וכו' וכו'. אבל אנחנו רוצים כמובן לשנות את הערך שבאותם האלמנטים, כי פה זה כרגע מדבר איתנו על תזוזה של הכתובות עצמם. אבל אנחנו רוצים, כאילו מה זה תזוזה של הכתובות? תזוזה של האלמנטים שאנחנו עוברים כביכול כל פעם במערך על מה אנחנו מדברים, אבל אנחנו רוצים לגשת לתוכן, לכן אנחנו משתמשים עוד הפעם באופרטור כוכבית, ואנחנו שמים שם במקרה את אותו I, אוקיי? ב-I הנוכחי שאנחנו נמצאים, ואז למעשה המערך עצמו ישתנה ל-0.1234. עכשיו חזרתי מכיסוח דשא, פעם הראשונה בחיים שלי, כי התלהבתי, כי יש לנו מכסחת דשא חדשה שנראית ככה, אם תרצו סלש חרמש, מה שבאסה היא עובדת על חשמל, אז כלומר הייתי צריך לרוץ עם זה עם כבל, וזה לא עובד על בנזין, שזה קצת מבאס, אבל היא חזקה מאוד, בכל מקרה, אחרי בלבולי מוח, בואו נמשיך. העברה כפרמטר לפונקציה, ניתן להחיד על פרמטר שפונקציה מקבלת כעל מצביע, ובפועל לקבל מערך ולהפך. כמובן אנחנו עכשיו נסביר את זה כבר בתוך הדוגמה עצמה. לדוגמה, הפונקציה באה מקבלת כפרמטר מצביעה למערך תווים ומשנה את תוכנו. אז בואו נסתכל. הפונקציה משתמשת, אתם יכולים להסתכל על זה, זה לא מעניין, כרגע בואו נסתכל על מיין פה. אז יש לנו פה מערך מטיפוס צ'אר, וגם כן התחלנו אותו, אתם רואים לתווים האלו, שזה למעשה אומר לא, אם תרצו בכל. יש לנו פה את המשתנה I מטיפוס אינט, שהוא המונה של הלולה, שאנחנו עוד שנייה נעבור אליה. ובואו נסתכל עכשיו על אותה הפונקציה הזאת. קודם כל, מה אנחנו עושים עם הפונקציה? אנחנו שולחים לה את אותו מערך. איך אנחנו שולחים, אמרנו, מערך לפונקציה? אנחנו נותנים פשוט את השם שלו, אוקיי? ברגע שאני שולח את השם של המערך, למעשה אני שולח, עוד הפעם, מה זה השם של המערך? זה מצביע על הכתובת של האיבר הראשון. בקיצור, אני שולח פה את הכתובת של האיבר הראשון, אוקיי? ואז מה אני עושה? אני יכול לא כביכול כמובן לתפוס אותו כאילו כמו שעשינו מקודם, נגיד. נגיד צ'אר, אס, סוגריים מרובעות, ומבינים את הרעיון, וכמובן את האורך שלו. או שאני יכול פשוט לתפוס את זה כמצביע, אוקיי? וכמובן, במקרה הזה, אני לא רשמו פה את האורך שלו, אבל כאילו הם כבר עשו את זה, כאילו הם יודעים את זה מראש, בסדר? בכללי גם כן עדיין היינו אמורים לשלוח פה איזשהו אורך. בכל מקרה עדיין, איך אנחנו מקבלים אותו? עוד פעם, אנחנו שולחים כתובת, אז אנחנו יכולים לתפוס את זה כמצביע, אוקיי? המצביע הזה. המצביע המקומי הזה למעשה יתפוס לנו ויעשה בדיוק את אותה הפעולה כמו שכאילו היינו מקבלים על מערך עם הסוגריים מרובעים והכל. זה עושה בדיוק אותה פעולה כמו שאמרו לנו, גם להפך אפשר, אין עם זה בעיה. עכשיו כבר אמרו כבר, אם עושים כבר כביכול עובדים על מצביעים, אז רוצים להראות לנו גם שיטה אחרת, כביכול איך אנחנו, למרות שכבר ראינו את זה כבר כמו פה, למשל כמו שאפשר לעשות את זה בתוך לולה, כרגע רוצים להראות לנו את זה כאילו ממש איך אנחנו עושים את זה באופן ידני. בכל מקרה, אז אם יש לנו את P, P הוא מחזיק למעשה את הכתובת של האיבר הראשון של המערך, כי זה מה ששלחנו לו, נכון? אז אנחנו יכולים להשתמש עם אותו מצביע למערך כמו מערך רגיל, בלי שום בעיה. עכשיו, איך אנחנו יכולים לעשות? או להשתמש עם הסוגריים מרובעים, או להשתמש בשיטה הזאת של מצביעים. ואיך אנחנו עושים את זה? אם P הוא הכתובת של האיבר הראשון במערך, אז כוכבית P זה התוכן של אותו איבר, נכון? אז כדי לשנות את התוכן של אותו איבר, מה אנחנו עושים? כוכבית P. ואני שם שם, אתם רואים את A. עכשיו,
כאשר אנחנו רוצים לעבור, נגיד, לאלמנט הבא, ואנחנו לא עושים את זה כרגע בתוך לולה, טוב, למרות שגם בלולה זה יוצא אותו הדבר, תזכרו מה אנחנו עושים דבר ראשון, אנחנו עושים קודם כל את הסוגריים. למה עושים קודם כל את הסוגריים? כי תחשבו, יש לנו פה קודם כל את האופרטור פלוס ואת האופרטור כוכבית. עכשיו זה האופרטור הכוכבית בקשר להתייחסות, ולמרות שגם כפל בכל מקרה היה קודם, אז זה לא משנה איזה מביניהם זה היה. בכל מקרה, מה שהיה מתבצע, זה היה מתבצע הזה ראשון. עכשיו אנחנו לא רוצים את זה, למה? כי המטרה שלנו כרגע היא למעשה לשנות פה את התווים עצמם, אוקיי? עזבו שזה כרגע לא בתוך לולה, אבל זה אותו הדבר גם אם כן זה היה, כי זה, אתם רואים, זה בדיוק השורה הזאת. בכל מקרה, מה אנחנו למה צריכים לעשות? אנחנו צריכים כמובן להעביר את הכתובת הלאה, אוקיי? בשביל לא להתקע על אותו איבר במערך. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים סוגריים עגולים, שייתן לנו קודם כל שזאת תהיה הקדימות שלנו, של מה שאנחנו כותבים פה. אנחנו רושמים את P, P זה הכתובת של האיבר הראשון של המערך שלנו, ואז אנחנו מוסיפים את המספר של כמה אלמנטים אנחנו רוצים לעבור הלאה, כאילו, אוקיי? לאיזה אלמנט במערך אנחנו רוצים לעבור. אז פה שאנחנו רושמים אחד, זאת אומרת שאנחנו רוצים לעבור למעשה לאיבר השני במערך, אוקיי? כי עוד הפעם, זה לא משנה מאיזה טיפוס זה, את הטיפוס עצמו ואת הקפיצה הוא מחשב בעצמו לפי הטיפוס, במקרה פוסט-צ'אר זה יקפוץ בדיוק בית אחד, אם זה היה אינטו היה קופץ 4, ואותנו זה לא מעניין, ומה קרה לי פה? הנה. ואם הוא היה קופץ 4 זה לא היה משנה, עוד הפעם זה מאחורי הקלעים, זה לא משנה איך זה עושה את זה, אבל אנחנו יודעים בקיצור, כאשר אני רושם פה פלוס משהו, זה למעשה עובר לי לאיבר של כמה שאני מוסיף פה. כמובן פה ה-P גם אפשר לרשום היה גם P ועוד 0, אבל למה לרשום את זה? אם אפשר פשוט לרשום, כי P ועוד 0 זה כמובן P, אז אין טעם לרשום את זה. ואתם מבינים את הרעיון. P ועוד 2 קופץ לנו שני איברים קדימה, ובפועל המחרוזת עצמה אנחנו החלפנו אותה מכביכול ל-Low ל-Alan. מכיוון שהמערך הוא מצביע שינוי איבריו בפונקציה, הנקראת משפיע אצל הפונקציה הקוראת. עכשיו, בגלל שאנחנו עובדים כמובן על מערך, כמובן אנחנו עובדים על הכתובות האמיתיות בזיכרון, ולכן השינוי עצמו כמובן ישמר גם אחרי השינוי של הפונקציה, גם אחרי שהפונקציה הזאת עצמה, יצאנו ממנה וחזרנו לפונקציה הקוראת. בסדר גמור, עכשיו מצביעים והקצאות זיכרון. כאשר מגדירים מערך, אני רואה שבכלל מקליט, אז מצביעים והקצאות זיכרון. כאשר מגדירים מערך, בדרך כלל מקצים לאיבריו מקום בזיכרון. לדוגמה, כאשר אנחנו עושים צ'אר S5, או לחילופין צ'אר S ובסוגריים כלום, ומתחילים את זה כבר מתחילים את זה בזמן להגדרה, אוקיי? בשני המצבים הוא מבין שהאורך עצמו של המערך הוא 5, אוקיי? והוא כבר מקצה לו מקום, כי הוא יודע בדיוק גם כמה. הוא עושה את זה כמובן אוטומטית, אנחנו לא צריכים לעשות את זה בעצמנו. עכשיו, מה שני הדברים האלו עושים? זה יוצר מערך ומקצה 5 עמדות בזיכרון עבור איבריו. לעומת זאת, אם נגדיר מצביעה, אם אנחנו נעשה לעומת זה צ'אר ואז נעשה כוכבית S, כלומר אנחנו רוצים לעשות מצביע על טיפוס עצמו צ'אר, לא משנה, אנחנו עדיין כרגע לא יודעים על מה הוא מצביע, לא מוקצות עמדות זיכרון לאיברים כלשהם. עכשיו, למה? בואו נסו רגע להבין הגיונית. אנחנו יוצרים מצביע. עכשיו, המצביע הזה יכול להצביע על 1001 דברים. הוא יכול להצביע על משתנה, הוא יכול להצביע על בכלל משהו, על כלום, הוא יכול להצביע על מערך, הוא יכול להצביע על מערך דו-ממדי, וגם אז הוא, גם בוא נגיד, והיינו יודעים שהוא אמור להצביע על מערך, אוקיי? מה האורך של המערך, מה הטיפוס של המערך, זה מלא שאלות שאנחנו לא יכולים לענות עליהן, וכמובן, המעדר עצמו, הקומפיילר, לא יכול לדעת את זה. לכן אין גם בזה היגיון שזה איכשהו יקצה לי פה משהו אוטומטית, כי אנחנו לא יודעים כמה להקצות, נכון? אז כבר כמובן מלכתחיל אנחנו יוצרים מצביע, וזה פשוט כאילו, אנחנו גם פשוט בעברית פשוטה יצרנו משתנה שאמור להכיל בתוכו כתובת עתידית. עכשיו, מה ההמשך של הזיכרון יהיה? האם זה יהיה מערך? כי מערך אמרנו זה למעשה הזיכרון, זה עוקב, נכון? אז אנחנו לא יודעים את כל הדברים האלו. אז לכן זה כמובן לא מקצה לנו. בקיצור, זה כמו משתנה רגיל שפשוט אמור להחסן לנו כתובת. זהו. זה כאילו, אין פה שום עניין של הקצאה כמו כאן, כי פה ממש אנחנו רואים פה את החמש, יש לנו את המספר עצמו חמש, או אפילו לא רשום לנו ואנחנו התחלנו את זה, ואנחנו יודעים לפי כמה תווים יש פה שזה חמש, אז אנחנו יודעים את האורך ואנחנו יודעים את הטיפוס, אז הוא יודע כרגע בוודאות, הוא אומר, זה מערך, נכון? הדבר הזה, מה שאני כרגע רואה, זה מערך. הגודל שלו הוא 5, הטיפוס שלו הוא צ'אר, כלומר, התאים עצמם יהיו קפיצות של 1, ואנחנו יודעים בגלל שזה מערך, בזיכרון זה יהיה אחד אחרי השני, אז אנחנו יודעים בדיוק מה לעשות. אז זהו, זה בקיצור העיקרון, כי פה זה כמו ממש משתנה רגיל, ואנחנו לא יודעים לעשות עם זה שום דבר. אז אחרי שחפרתי את השעה, בואו נסתכל. יש לנו פה מערך באורך 5 מטיפוס צ'אר.
אוקיי? יש לנו פה מצביעה מטיפוס צ'אר. יש לנו את האש שהוא יהיה המונה של הלולה בשני הפעמים, ובכל מקרה בוא נראה מה המטרה של כל תוכנית, ואחרי זה, של כל כאילו קטע, ואחרי זה נשווה. אז בוא נראה פה. Read 5 chars into the array pointed to by S. בקיצור יש לנו עכשיו לקרוא 5 תווים למערך שלנו, שכב יכול S עצמו מצביע עליו. אז בוא נראה, יש לנו פה כמובן לולת 4 שעוברת מההתחלה ועד הסוף, וכאשר אנחנו אומרים S במקום I, אנחנו אומרים get char, כלומר תיקח לי את הקט עצמו, את התו עצמו ותשים לי אותו במיקום הזה. אוקיי? אז הדבר הזה עכשיו בסדר. למה זה בסדר? כי כמו שאמרנו, אנחנו יש לנו פה את האורך, יש לנו פה את הטיפוס, אז כבר כאשר אנחנו עושים כזה דבר, כבר המערך עצמו נוצר, וכבר יש לו למעשה מקומות בזיכרון, שאנחנו יכולים להכניס לשם דברים. עכשיו אותו הדבר כאן, אתם רואים, read 5 chars into the array pointed to by P. יש לנו גם כאן, אתם רואים אותה עלולה מההתחלה ועד הסוף, והפעם אנחנו אומרים, P במקום I שווה get char וזה. עכשיו מה כתוב לנו פה? שיש לנו שגיאת ריצה, זמן ריצה. No memory allocated for the elements, memory accessed, violation. בקיצור, אין לכם, לא הקצינו שם מקומות עבור אותם אלמנטים של המערך, בסדר? זה בגדול. וזה שגיאת זמן ריצה. למה? כי זה קורה בזמן ריצה, נכון? אנחנו רואים שזה לא מוקצה שם שום דבר. מה זה הבנו? כבר הבנו שזה פשוט... כאשר אנחנו מדברים מצביע, אז זה לא מוקצה, אנחנו למעשה כדי שנרצה לבצע כמו מערך כזה, אנחנו צריכים לעשות הקצאה דינמית. אז תמונת הזיכרון, בואו נסתכל קודם כל על S. אתם רואים את S, יש לנו פה את הכתובת כביכול של התא הראשון של המערך, או אם תרצו הכתובת של הבית הראשון של התא הראשון במערך. למה? כי במקרה הספציפי הזה אנחנו עובדים על צ'ארה, כלומר באמת שזה בגודל בית אחד, אבל אם אנחנו מדברים על טיפוס שהוא יותר מבית אחד, אז אתם צריכים להבין שזה הכתובת למעשה של הבית הראשון של התא הראשון. בסדר גמור, חשבנו את זה. בקיצור, אנחנו יודעים שזה מערך נכון. אז זאת אומרת שגם בזיכרון עצמו זה שמור אחד אחרי השני, זה העיקרון עצמו של מערך. והנה אתם רואים שבאמת מוקצה לנו כל המקומות, ובאמת מוכל בתוכם הערכים עצמם של המערך עצמו. בסדר גמור. לעומת זה אתם מסתכלים פה על P, קודם כל כמובן P. זה יכול להיות בכל חור איפשהו בזיכרון, הם עשו את זה בכוונה שזה יהיה קרוב לנו ל-S כדי להעביר לנו איזושהי פואנטה, אוקיי? אז בכוונה הם עשו לנו כזאת תמונה. ויש לנו פה איזושהי כביכול כתובת, אוקיי? עוד הפעם, כמו שאמרתי, כי אנחנו עשינו למעשה, אמרנו רק יצרנו את אותו מערך, אז עוד הפעם, אנחנו לא יודעים לאן הוא מצביע, אבל עוד הפעם, הם עשו את זה בכוונה שהוא יהיה קרוב אחד על השני, רק כדי להעביר לנו פואנטה. יכול להיות שגם באמת זה יקרה ככה, יכול להיות שזה גם לא הבעיה. בכל מקרה, עכשיו מה הפואנטה שהם רוצים להעביר לנו? אז בואו נקרא. הבעיה, כאשר התוכנית מנסה לגשת למקום P במקום I, היא חורגת אל תא זיכרון שאינו שמור עבור P. אוקיי? קודם כל, בכלל, אנחנו יודעים כאשר אנחנו יצרנו את אותו מצביע, אז יצרנו את המשתנה עצמו שיחזיק לנו את אותה הכתובת. אבל בעיקרון שאנחנו עושים P במקום I, נכון? בוא נגיד שזה במקרה הזה שזה לא אפס, כלומר כל דבר שהוא לא אפס, אנחנו למעשה חורגים אל תא זיכרון שאינו שמור עבור P, נכון? כי P במקום אפס זה יכול להיות דבר תלוי, עוד הפעם, כי בכלל שאנחנו עובדים על צ'אר, אז באמת זה דווקא כן יהיה בסדר, אבל אם זה על טיפוס אחר, זה יותר גדול מצ'אר, אז זה כבר לא יהיה בסדר, כי באמת יחרוג לנו לתא אחר, או גם כביכול אם אנחנו עושים פה במקום אפס, גם אחד ומעלה, אז כמובן זה יחרוג על תא זיכרון שאינו שמור עבור P. וזה עלול לפגוע בתוכן של משתנים אחרים בתוכנית. לדוגמה, ובואו נראה מה הכוונה שלהם, לדוגמה ניסיון לכתוב, במקרה הספציפי זה כאן של התמונה של הזיכרון שאנחנו רואים, P במקום 3. אז בואו נראה, אם זה 0, זה 1, זה 2, זה 3. כלומר, אם אנחנו נעשה P במקום 3 ונרשום שם את התו R, זה למעשה יעשה override על S במקום 1. בסדר? עכשיו, ישנה בהנחת תמונות הזיכרון הנעל, ישנה, סליחה, הנה לדוגמה ניסיון לכתוב את הדבר הזה, ישנה בהנחה תמונות הזיכרון הנעל את ערכו של S1, כמו שאמרנו, לתו R. אנו נראה בפרק 12 כיצד ניתן להקצות מקום בזיכרון באופן מפורש עבור מצביעים. בסדר גמור, בואו נמשיך. הקבוע נעל, בשפת C מוגדר קבוע בשם נעל, בעל הערך 0, שצוותו למצביע מציין שום מקום. אוקיי? כמו שדיברנו בבולם מצביעים, יש לנו איזושהי כתובת שכביכול 0, שזה אומר לנו שום מקום.
ואנחנו יכולים להגיד את זה בקיצור נעל. עכשיו, לדוגמה, הוראה אינט כוכבית פי שווה לנעל, מגדירה מצביעה בשם פי ומתחילת אותו להצביע על שום מקום. כלומר, ערכו הוא אפס. למה ערכו? כי עוד פעם אמרנו, ערך של מצביע זה למעשה הכתובת, אז למעשה הכתובת עצמה שם היא אפס. עכשיו, ללא התחול זה, ערכו של פי אינו מוגדר. כלומר, הוא מכיל זבל, נכון? כי אם אנחנו לא עושים כזאת הגדרה, אנחנו למעשה נגיד יוצרים נגיד כמו... איפה זה היה? כמו נגיד כזה דבר, אז מה קורה עם כזה דבר? זה יכול להצביע על עוד על איזשהו זיכרון מסוים שגם יכול להיות גם לא מוקצה, יכול להיות כן מוקצה, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה עם זה, אז לכן זה מסוכן לעשות כזה דבר. אוקיי, עכשיו, אנו נראה בפרק 12 הקצאת זיכרון דינמית ורשימות מקושרות, שימושים להצבות נעל למצביעים. הקבוע נעל מוגדר בקבצי הממשק של הספריות התקניות stdio.h ו-stdlib.h. נמשיך הלאה פה. האם קיים בכל זאת הבדל בין מצביע ומערך? אז בואו נראה. מצביע ומערך הם כמעט זהים בתפקידם. להוציא הבדל אחד. מצביע הוא מקום בזיכרון שניתן להתייחס אליו. נכון אמרנו, בסופו של דבר מה זה מצביע? זה משתנה שאנחנו שמים בתוכו כתובת. בסופו של דבר הוא משתנה, כלומר יש לו, הוא תופס מקום בזיכרון ויש לו גם כתובת והכל, כמו שראינו שאפשר לעשות מצביע למצביע. וכמו אם תרצו נגיד דוגמה להגיד להבדיל, הייתה לנו, אני לא זוכר איזה פקודה אחת שזה נותן לנו ממש משתנה וממש שם, אני לא זוכר בדיוק את הפקודה, אבל אתם מבינים את הרעיון. בכל מקרה בוא נמשיך. למשל, ניתן לשנות את ערכו כך שיצביע על ערך אחר. אני זוכר כן, זה היה אבל פשוט אני עדיין תקוע לי המוח בדבר הזה. אני זוכר כן, זה היה משהו בקבועים שהיה לנו הנה נזכרתי, כאשר אנחנו עושים למשל define, נכון? כשאנחנו עושים למשל define, אנחנו למעשה אומרים לו שהוא רואה איזשהו משהו מסוים, כשאנחנו רושמים לו אותו define, אז אנחנו אומרים לו שתחליף לנו את מה שאתה רואה שם, את הניק הזה, או לא משנה איך תקחו את השם של הדבר שאנחנו רוצים לקרוא לו, לאותו ערך. לעומת זה, כאשר אנחנו עושים קבוע, נגיד עם const, זה כמובן משתנה וכמובן מתופס מקום בזיכרון. אז זה כאילו הבדל בין כינוי לבין משהו פיזי שתופס מקום בזיכרון. אז הנה, אז בואו נבין עכשיו כאן. מצביע אותו הדבר, מצביע בסופו של דבר משתנה והוא תופס מקום בזיכרון, אוקיי? עכשיו, למשל, ניתן לשנות את ערכו כך שיצביע על ערך, על ערך אחר. וכן, לקבל את כתובתו, מצביע למצביע. אוקיי? בגלל שכמובן הוא תופס מקום בזיכרון, אז קודם כל, בגלל שזה משתנה, אנחנו יכולים לשנות את הערך שלו, אלא אם כן לא עשינו מצביע קבוע, כמובן. וכן לקבל את כתובתו, למה? כי יש לו כתובת בזיכרון, כי הוא תופס מקום. מצביע למצביע. עכשיו, מערך לעומת זאת, אינו תא פיזי בזיכרון. כאשר אנחנו יוצרים מערך, השם של המערך שאנחנו אומרים שהוא בתכלס, הוא מצביע על הכתובת של האיבר הראשון במערך, זה בסדר גמור, זה פעולה שהוא עושה, הוא מצביע. אבל בסופו של דבר, הוא עצמו לא בדיוק, כאילו, הוא לא משתנה מצביע, אתם מבינים? הוא אין לו תא, הנה, כמו שכתוב כאן, אינו תא פיזי בזיכרון, אלא ההתייחסות היא שמית בלבד. כלומר, זה רק עוד הפעם כמו העניין של ההבדל בין define לבין const. עכשיו, אלה התייחסות שמית לכתובת, תחילת איברי המערך, בסדר כמו. עכשיו, לכן, לא ניתן לשנות את ערכו וגם לא לקבל את כתובתו. אז בגלל שהוא לא, אין לו גודל פיזי, הוא לא משהו שמור בזיכרון, אי אפשר כמובן לשנות את ערכו, גם כי זה כמו כביכול, כאילו מצביע קבוע, אבל עזבו זה, זה כאילו מבחינת אותו רעיון, אבל בפועל, בגלל שגם אין לו מה לשנות, אתם מבינים, זה סך הכל שם. עכשיו, וגם לא לקבל את כתובתו, כי אין לו כתובת עוד הפעם, כי הוא לא תופס מקום בזיכרון. אז הבנו בקיצור את ההבדל עכשיו בין מצביע ומערך. פעולות חשבוניות על מצביעים, זה אריתמטיקת מצביעים אם תרצו. אז בואו נראה. פעולות חשבוניות על מצביע מבוצעות בהתאם לטיפוסו, כלומר בהתאם לטיפוס הנתון עליו הוא מצביע. ככלל, מצביע PTR לטיפוס טייפ, אתם רואים פה כביכול, אם אתם עושים לנו איזושהי הגדרה כזאת, כוכבית PTR טייפ, מקודם על פי גודל הטיפוס טייפ. למשל, אם פי מוגדר כמצביע לממשי, float כוכבית, אזי הביטוי P++ יגרום לקידומו של פי בארבעה בתים. אוקיי, כמו שדיברנו את זה כבר מקודם, וגם כמו שדיברנו על אריתמטיקת מצביעים, זה קשור לפי הטיפוס עצמו שאיתו המצביע מצביע עליו. עכשיו, במערכת בה ממשי בגודל הוא, ממשי הוא בגודל 4, באופן כללי מתקיים, אז בואו נראה איזשהו ביטוי שקול, אז
אם אנחנו מדברים במספר ממשי על איזשהו פלוט, הפלוט עצמו הוא תופס לנו 4 בתים במערכת, לפחות שאנחנו כרגע מדברים עליה וגם אצלי. אז כאשר אנחנו עושים איזשהו פלוס X, מה למעשה כאילו מתבצע? אנחנו עושים, זה כאילו יותר בכללי כזה, כאילו כמו נוסחה כזאת לכללי. למעשה מה קורה פה כאשר אנחנו עושים PTR ועוד X, זה למעשה שקול ל-PTR ועוד X, אבל ועוד X מה? כפול הגודל שתופס בבתים אותו הטיפוס, אוקיי? אז הנה אתם רואים, זה כאן כפול size of type. אז במקרה שלנו, PTR נגיד ועוד איזשהו X מסוים, זה כמו לרשום PTR ועוד 4X. למה 4X? כי זה כביכול אם זה X, וזה למעשה 4, יחזיר לנו הגודל עצמו של float, בקיצור 4X. אותו דבר גם עם המינוס, אין לנו מה הרבה לשבור את הראש, פשוט אתם רוצים אותה נוסחה, תחליפו בת המינוס. עכשיו לדוגמה, נניח שמוגדרים המצביעים הבאים, יש לנו char, כוכבית PC, int PI, double PD, כוכבית PD, float array 5, עכשיו בואו נראה, ובהנחה שנתונים גדלי הנתונים, שchar באמת זה 1, int זה 4, float זה 4, double זה 8. הביטויים הבאים שקולים, אז בואו נסתכל. קודם כל בואו נראה מי זה PC פה, PC זה הראשון, אוקיי, הוא למעשה מצביע מטיפוס char, אז אם אני עושה, כאילו מה זה שקולים, הכוונה, מה שאנחנו רואים את עצמו, זה כמובן אותו דבר שווה לצד ימין, לא כאילו אחד מהם, כל כאילו שורה שווה לשורה, מבינים את הרעיון, קיצור, שהעמודות שוות, לא השורות. אז בואו נראה מה הכוונה, כאשר אנחנו עושים PC++, זה כמו שאנחנו יכולים לרשום, PC שווה ל-PC ועוד אחד. בסדר אמור. עכשיו כאשר אנחנו, וגם למה זה עובד, תחשבו על זה ש... טוב, בעצם אין פה רוב מה לחשוב, כי זה כבר מחשב את זה בעצמו, גם אם זה לא היה צ'אר, אבל בסדר. כאשר אני רושם P ועוד 2, איפה זה P? יש לך PI? איפה זה PI? PI זה פה. זה מצביע מטיפוס אינט. זה כמו שאני רושם, עוד הפעם, נציב את זה באותה הנוסחה, אם תרצו. זה כמו ש... כאילו, זה לא אנחנו, עוד הפעם. אנחנו מספיק לנו לרשום את הפלוס 2. מאחורי הקלעים זה מה שהוא עושה. הוא אומר, זה PI ועוד 2 כפול 4. למה 4? כי זה הזי סוף של אינט. אוקיי, עכשיו PD מינוס מינוס, זה כמו לרשום PD שווה ל-PD מינוס 8, בואו ננסה להבין למה. תחשבו, קודם כל PD, שעושים, כאילו, סליחה, כאשר עושים מינוס מינוס, זה למעשה נכון הדבר הזה, ופחות פחות 1. עכשיו, הפחות 1 פה, זה לא באמת בדיוק פחות 1, אלא, עוד הפעם, לפי הנוסחה הזאת, נגיד יש לנו פה באמת 1, אבל יש לנו פה זי סוף של דאבל, ודאבל הוא 8, אוקיי? אז לכן יש לנו פה מינוס 8. בואו נמשיך עם זה רגע, בואו נעשה לגבור זריז, PC מינוס 4, איפה אתה? אם זה PC, PC מינוס 4, זה כמובן PC מינוס 4, כי זה בדיוק צ'אר, זה בדיוק בית 1. והרי פלוס 3, הוא מטיפוס של פלוט, תשימו לב, אז כביכול, עוד הפעם, אותה נוסחה, גם זה גם לא משנה, אתם רואים איך רושמים את זה כמצביע או כמערך עצמו, זה עובד בדיוק אותו דבר מאחורי הקלעים. אז הרי פלוס 3 זה למעשה עבור אותה נוסחה, זה למעשה 3, אז עושים 3 כפול הגודל של אותו הטיפוס, שזה float, שזה 4. בסדר גמור. כל פעם אני מתפלא מחדש. הנה אתם רואים כמה כוח יש לזה שאנחנו חזרנו ולא התעצלנו לעשות את זה בצורה יסודית. גם קודם כל זה גם רץ לנו מאוד מהר, אנחנו כבר נסיים את זה היום. אבל עזבו, אנחנו אספנו הרבה דברים קטנים כאלו שחדשים שלא ידענו. אנחנו גם חידדנו את הדברים שכן ידענו. וגם היה פה כמה הסברים שכמובן הסברים טיפה אולי יותר טובים ממה שאני אמרתי, איך להבין את הדברים, אבל גם לפעמים קורה כזה מצב, שזה המצב האולטימטיבי או הכי טוב אם תרצו, של כאשר יש לנו נושא חדש לגמרי, שאלמלא לא היינו מתחילים את ה... שללמוד את זה בצורה יסודית, את מה שעשינו במבואים, לא היינו יודעים כשהוא קיים ולא היינו יודעים את הנושא הזה. אז אתם רואים ממש, יש פה נושא חדש לגמרי, והנושא הזה, הכותרת פה מצביעים לפונקציות. עכשיו, עוד הפעם, הקורס הזה אני לומד יחד איתכם, אין לי מושג מה זה אומר מצביע לפונקציה. עוד הפעם, נלמד ביחד, נבין מה הדבר הזה, למה אנחנו צריכים את זה, מה עושים עם זה, אז בואו נתחיל לקרוא. שפת C מאפשרת להגדיר מצביעים לפונקציות, ובכך מספקת יכולת אמרון גבוהה בהפעלתם. התחביר בהגדרת מצביעים לפונקציות הוא מעט מורכב ומבלבל. למעשה, שמה של פונקציה הוא גם מצביע אליה. בדומה לכך ששם מערך הוא מצביע לתחילתו. אז הנה, כבר קיבלנו פה חידוש על ההתחלה. נכון, אנחנו יודעים שמערך הוא למעשה מצביע להתחלה שלו, נכון? כבר דיברנו, אז שם של המערך מצביע להתחלה.
ההתחלה שלו. אז אומרים לנו פה ממש, השם של הפונקציה הוא המצביע אליה בעצמו. אוקיי, אתם רואים מי בכלל היה חושב על זה. לדוגמה, נתונה הפונקציה, int, אוקיי, זה מה שהיא מחזירה, היא מחזירה לנו int, זה השם של הפונקציה, זה מה היא מקבלת, היא מקבלת גם כן int עם איזשהו משתנה x, היא מדפיסה את אותו המשתנה x, והיא מחזירה את ה-x בתוספת של 1, כלומר היא מחזירה גם כן int. אז בואו נקרא, הפונקציה מקבלת כפרמטר שלם, הנה אפשר לראות כאן, ומחזירה ערך שלם, שאת זה אפשר לראות כאן. פונק אחד, שזה זה, הוא השם הפונקציה, והוא גם כתובתה. לכן, ניתן לקרוא לפונקציה באופן המקובל, פונק אחד, אוקיי, ויש פה סוגריים עגולים, יש 17. אז עכשיו אנחנו גם מבינים את הכביכול מאחורי הקלעים, למה אנחנו יכולים לקרוא לשם של פונקציה, ובכלל למה אנחנו קוראים לפונקציה, על ידי השם שלה. למה? כי היא הכתובת שלה. כי נכון, אמרנו השם של פונקציה, הוא המצביע עליה. עכשיו אפשר טיפה גם כמובן להתרקם, שזאת למעשה המטרה אחרי שהבנו את הרציונל הכללי. אפשר גם לקרוא לפונקציה על ידי הכתובת שלה, נכון? אז אם למעשה הכתובת שלה זה אמפרסנט, מה למעשה אמרנו הפוך? זה כוכבית. לכן אנחנו עושים סוגריים עגולות ועושים פה כוכבית והשם של הפונקציה, וכך אנחנו למעשה קוראים לפונקציה בעצמה, אוקיי? ואנחנו עושים את הפרמטר שאנחנו רוצים לשלוח אליה. אז מאוד מאוד נחמד. אנחנו עוברים לשלב הבא. ניתן להגדיר מצביע לפונקציה באופן הבא. אז הנה, עכשיו אנחנו מגיעים טיפה קצת מתחילים לגעת בנושא למה שהכוונה שלהם, מצביע לפונקציה. אז בואו נראה. יש לנו פה את הדבר הזה, שבואו ננסה רגע לפענח את זה בצלנו לפני שאנחנו קוראים. אז יש לנו פה את int, שזה אני מאמין הטיפוס המוחזר. יש לנו פה בסוגריים, אתם רואים כזה סוגריים עגולות, אז זה ממש כמו זה. יש לנו, וכתוב לנו פה int, כנראה זה אומר הכוונה של הפרמטר שאמורים לקבל אותו, וכאשר אנחנו עושים פה כוכבית fp1, נכון זה כמובן המצביע, תשימו לב שזה בסוגריים, משמע שיש פה קדימות שהייתה אמורה להיות אחרת אם לא היינו עושים את זה. כמובן זה כרגע רק באופן שאיתכן נקרא את זה פעם הראשונה, אז בואו נקרא את זה, נראה מה צדקתי ומה כמובן המשך של הדברים שלא דיברתי עליהם. אז בואו נראה, משמעות ההגדרה היא fp1, הדבר הזה הוא מסוג מצביע לפונקציה מקבלת כפרמטר שלם ומחזירה ערך שלם. מצוין. כעת ניתן להציב ל-fp1 את כתובת הפונקציה של פונק 1. איך אנחנו, בוא נעשה רגע להפעיל את הראש. אם אמרנו השם של הפונקציה הוא למעשה הכתובת שלה, יצרנו פה מצביע וראינו שהיצירה עצמה של המצביע, שאם אני מאמין שחייב לעשות את זה ככה, זה כמובן מאוד שונה ממה שאנחנו רגילים לעשות, שצריך לרשום הרי כאן את הטיפוס החזרה, ואת ה... כמובן אם הוא קיים, או void בטח, או אם לא יודע אם חייב לעשות void, עוד פעם, נושא הזה חדש, אין לי מושג. וכפרמטר, אם כמובן יש פרמטר, אז זה לא הגדרה רגילה של מצביע כמו שאנחנו עושים. אני לא יודע אם זה חובה, אבל לדעתי אם כתבו את זה ככה, סימן שכנראה זה כן. עוד פעם אנחנו נראה כנראה בהמשך. אבל עדיין, בוא נגיד יצרנו את אותו המצביע, אוקיי? אנחנו אמורים, מה בסופו של דבר מצביע אמור לעשות? אמרנו מצביע, בסופו של דבר, במקרה הזה גם יש לו כמובן גודל והכל, והוא תופס מקום בזיכרון, אז מצביע זה משתנה שאמור להחזיק כתובת של משתנה אחר. אוקיי? המטרה של המצביע עצמו זה להצביע לנו על הפונקציה עצמה. אז מה אנחנו אמורים לעשות? לתת לו את הכתובת של הפונקציה. אבל רגע, מי זה הכתובת של הפונקציה? הכתובת של הפונקציה זה השם שלה. לכן מה אנחנו עושים? כאשר אנחנו מדברים על מה מכיל המשתנה עצמו, המצביע fp1, הוא אמור להיות להכיל את הכתובת של הפונקציה, והכתובת של הפונקציה זה השם של הפונקציה, ולכן אנחנו עושים fp1 שווה ל-funk1. והנה מוחשית איך זה נראה, אם כביכול הכתובת הייתה או ההצבעה הייתה כביכול כחץ, אז fp1 מצביע למעשה לפונקציה. אוקיי, הסבר. פונק 1 הוא שם הפונקציה, ולכן הוא גם כתובתה. לכן, ניתן להציבו למצביע מאותו הטיפוס. תשימו לב אותו הטיפוס. כלומר, למצביע לפונקציה המקבלת כפרמטר שלם ומחזירה שלם. אז לדעתי כבר מהמשפט הזה, כאשר אומרים מצביע לפונקציה המקבלת בלה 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 ומחזירה בלה בלה בלה, אז לדעתי הדבר הזה הוא חובה לעשות, כאשר אנחנו רוצים ליצור מצביע לפונקציה. כלומר, זה לא אופציונלי לרשום את הערך החזרה והקבלה כאשר אנחנו יוצרים מצביע לפונקציה.
טוב, וכעת ניתן לקרוא לפונקציה על ידי המצביע fp1, אז בואו נראה. כמו שעשינו נגיד לצורך העניין, אפשר לקרוא לזה ככה, ועוד פעם, תשימו לב, זה ממש דומה לעיקרון של מערכים, כביכול שעשינו פעם אחת, אתם זוכרים, עם המערך, עם הסוגריים המרובעות, או שעשינו את זה עם הכוכבית. זה בדיוק אותו הדבר, אתם מבינים, הקריאה עצמה עובדת כביכול כמו מערך, רק שבמקום שפה זה פונקציה, זה סוגריים עגולים, ושם זה סוגריים מרובעים. אז ממש עובד אותו הדבר, לכן גם כן אפשר לקרוא ל-fp1 עם סוגריים עגולים וכו', וכך אנחנו קוראים למעשה לפונקציה עם הפרמטר 3. אז הנה, אנחנו מקבלים פה למעשה, זה הפסה עצמה של התוכנית, מקבלים פה את x שווה 3, או זה לא יותר כאן עולת פסה, כאילו זה משפוע את פסה לזה, בכל מקרה איך שזה עובד, וכמובן מה הערך המוחזר עצמו זה x ועוד 1, כלומר 3 ועוד 1, ולכן זה 4. עכשיו, הסוגריים, הם כרגע מדברים איתנו על הקטע הזה כאן, נכון? אז אתם רואים שיש לנו פה למעשה סוגריים, אז כרגע הם רוצים לדבר על זה ולמה זה קורה, למה צריך את זה. הסוגריים סביב המצביע, כוכבית fp1 בסוגריים עגולות, בהגדרת המצביע חשובות. למה? מכיוון שבלעדיהן fp1, כאילו אם לא היה לנו, אם היה לנו, כמו שאתם כרגע רואים, אם לא היה לנו פה את הסוגריים העגולות האלו. אז מה היה קורה? fp1 יוגדר כפונקציה המחזירה מצביע לאינט. אוקיי? כלומר, המשמעות של המצביע עצמה הייתה שונה, נכון? פה אנחנו יודעים שהמצביע אמור בגלל אותו סוגריים שקודם כל נוצר לנו המצביע. כאילו אנחנו עושים כוכבית fp1 בסוגריים, הדבר הזה מתבצע ראשון, ואנחנו יודעים מה הוא מקבל ומה הוא מחזיר. אבל כאשר אנחנו עושים את זה ככה, כביכול, אתם מבינים, זה כאילו אומר לנו שיש לנו מצביע לאינט. אוקיי? אז לכן אנחנו מבינים למה חייבים, למה החובה לשים את הסוגריים האלו. עוד הפעם, הכל עניין של קדימות והכל. דוגמה נוספת, נגדיר פונקציה שנייה, פונק 2. אז בואו נסתכל, פונק 2, אתם רואים, פעם מקבלת שני פרמטרים. מתפיסה, זה כלומר, ממש דומה, רק שהפעם פה היא לא עושה x פלוס 1, אלא היא מחברת את שני הפרמטרים שלה, אוקיי? ומחזירה את אותו int. היא פשוט מחזירה int, אבל היא מקבלת פה שני פרמטרים. אז בואו נראה איך אנחנו למעשה יוצרים מצביע כזה, שיש לו שני פרמטרים לצורך העניין, אוקיי? אז בואו נראה. נגדיר מצביע לפונקציה ונציב לו את כתובתה. אז בואו נסתכל. אז כמו שחשבנו, שכמובן int כאן זה הגיוני. הסוגריים עם הכוכבית fp2, גם זה הגיוני, כי הרגע הבנו למה. אחרת זה יצביע בכלל לאינט. וזה עניין של קדימות. עכשיו, מה קורה? איך אנחנו למעשה אומרים שהוא יהיה מצביע שהוא מקבל שני פרמטרים מטיפוס אינט ומחזיר לנו אינט? אנחנו עושים בסוגריים עגולים פעמיים אינט ומופרדים, אתם רואים פה עם פסיק, נכון? זה פסיק, אני רואה נכון? כן. בסדר גמור. אז גם זה הגיוני, רק שהיינו צריכים לראות את זה כדי באמת להבין ולא לנחש מה לעשות בעצמנו. אוקיי. ועכשיו עוד הפעם, להציב לו את כתובתה, אז מה אנחנו עושים? fp2 שווה לפונק 2, כי שם הפונקציה היא כתובתה. אגב, אני מאמין שגם בטח אם היינו עושים פה שווה וכבר היינו עושים לפונק 2, זה היה בסדר גמור לגמור את זה במשפט אחד ולא בשתיים. פשוט הם רצו קצת כנראה להסביר לנו איך הדברים האלו עובדים. עכשיו, וכעת נקרא לפונקציה על ידי המצביע. בואו נראה, אותו רעיון, fp2, 8 ו-10. הפלט יהיה, בואו נראה, בהתחלה היה 8 ו-10, והערך המוחזר יהיה כמובן חיבור של שניהם ל-18. שימושים במצביעים לפונקציות. בעמוד בלה בלה מובאת דוגמת שימוש במצביעים לפונקציות באמצעות פונקציות ספרייה Q-Sort, לא מעניין. הגדרת טיפוס מצביעה ומערכי מצביעים לפונקציות. אז בואו נראה. בגלל מורכבות ההכרזות על מצביעים לפונקציות, רצוי להגדיר טיפוס מצביע לפונקציה על ידי TypeDef. אז בואו נזכר רק איך אנחנו מגדירים מצביע לפונקציה, בואו ניקח את הדוגמה הפשוטה יותר. אז רגע, זה לא זה, כי זה הייתה טעות. הנה, זה כזה דבר, אוקיי? מצוין. אז ככה, אם אנחנו רוצים למעשה ליצור לנו טיפוס חדש, שכביכול אותו טיפוס יהיה לנו המצביע לפונקציה, אז אנחנו עושים נגיד משהו כזה. כמובן זה בתנאי שהפונקציה עצמה כמובן עובדת ככה. אנחנו רושמים type def, אנחנו רושמים את הערך המוחזר, אוקיי? אנחנו רושמים את הפרמטרים, ואתם רואים כמובן סוגריים העגולים האלו, כמובן כוכבית, ואז את השם עצמו של הטיפוס. בכוונה נעשו את זה בגדול, כי בכל כאילו שנדע שזה טיפוס, ולא איזשהו שם שמשתנה או מצביע או וכו'. עכשיו, כעת, fptr הוא מסוג מצביע,
לפונקציה מקבלת כפרמטר אינט ומחזירה אינט, וניתן להשתמש בו כך. אז אנחנו עושים ממש, רושמים FPTR, אחרי שכמובן עושים את הטייפ דף הזה, ואז יכולים ליצור למעשה מצביע, אתם רואים, עם פשוט שם, ואנחנו רואים שזה הטיפוס שלו. ואז כמובן כאשר יצרנו את אותו מצביע לאותה פונקציה ספציפית שמקבלת אינט ומחזירה אינט, אנחנו יכולים להציב שם את הכתובת, פאנק אחד. וכמובן אנחנו יכולים לקרוא לזה גם כן עם FP1 עכשיו, עם 3, הכל יעבוד לנו מצוין. עכשיו, לדעתי, נכון? הטעם של הדבר הזה הוא כמעט אפסי. למה? כי כבר כמה פעמים יהיה לנו פונקציה שהיא בדיוק היא מקבלת איזשהו משהו מסוים, והיא בדיוק מחזירה משהו מסוים, זה לא כל כך הרבה. אוקיי? אז כאילו הדבר הזה לדעתי לא הכי הרבה, הכי שיא ההתלהבות בעולם. זה אומנם נחמד וזה נראה קצר ויפה, אבל זה לא כזה שימושי, כי כל פעם, בכל מקרה, יש לנו ערך מוחזר אחר, או יכול להיות, ופרמטרים אחרים. בכל מקרה, כמו כן, ניתן להגדיר מערך מצביעים לפונקציות. אוקיי, אז טיפה עכשיו משהו יותר מורכב, אנחנו גם יכולים לעשות מערך מצביעים לפונקציות, אוקיי? כמו שיש לנו מערך מצביעים רגיל, שאנחנו נראה, תולים, בוא נראה עכשיו דוגמה של זה. רק בוא נזכר בזה, אוקיי, ככה בכללי, כחפיף. אז לי פה דוגמה מאוד נחמדה שראיתי באינטרנט, אז אם יש לנו פה נגיד איזשהו מערך VAR, אוקיי, ויש לנו שם את הערכים 10, 100 ו-200, הגודל שלו הוא MAX, שזה גודל 3, אנחנו עוברים פה בלולן, אנחנו מדפיסים למעשה את האלמנטים עצמם, ואנחנו באמת רואים, VAR במקום 0 זה 10, 100 ו-200 פה. עכשיו, אם אנחנו רוצים נגיד ליצור איזשהו מערך מצביעים שיצביע לנו כביכול על האלמנטים עצמם של אותו מערך, אז קודם כל אנחנו יודעים שהטיפוס עצמו שאנחנו אמורים לעשות זה אינט, זה סתם אגב, כל מה שאני מראה כאן זה פשוט איזושהי חזרה קטנה, אז כמובן גם זה, כאילו זה אינט, אז כמובן גם זה צריך להיות אינט, והגודל עצמו של אותו מערך מצביעים הוא כמובן, כי הוא הרי מערך מצביעים, אמרנו, המטרה של אותו מערך זה להצביע, שכאילו למעשה כל האלמנטים שם הם מצביעים, וכל מצביע כזה יצביע לנו על אלמנט אחר במערך השני, אז כמובן היחס בין איברים של אותו מערך שאנחנו מצביעים אליו צריך להיות כמובן באותו יחס של המערך מצביעים שלנו, שהרי יהיה לנו מצביע עבור כל איבר שם. אז לכן גם בגודל עצמו של המערך המצביעים הוא גם כן מקס, כלומר בגודל 3. והנה אפשר לראות את זה כאן, יש לנו פה את המערך עצמו, יש לנו פה אגב תראו גם משהו נחמד, שכמובן שאין לנו בעיה כאשר אנחנו רוצים ליצור איזשהו מצביע מאיזשהו טיפוס. זה לא שהאינט עצמו הוא כוכבית, אלא הטיפוס עצמו הוא אינט, ואנחנו יוצרים מצביע לפשוט לאינט. לכן אין לנו בעיה גם לשים פה את I שהוא המונה של הלולה, שהוא גם כן אינט, פסיק ביחד עם אותו מצביע שיהיה לנו מערך מצביעים. אוקיי? בקיצור, פה אנחנו יוצרים את המערך מצביעים. פשוט רק רציתי שתשימו לב שאין עם זה בעיה. בקיצור, פה אנחנו יוצרים את המערך מצביעים באותו הגודל של המערך עצמו של VAR. אנחנו עוברים פה עם לולה, ומה אנחנו למעשה עושים בה? אנחנו אומרים PTR במקום I יהיה שווה למה? כלומר, אלמנט ה-IE שאנחנו כרגע נמצאים בו, במערך מצביעים, כל פעם הוא יהיה שווה למה? כי תזכרו, זה מערך של מצביעים. כלומר, הוא צריך להכיל כתובות, ועכשיו איזה כתובות אנחנו רוצים שהוא יכיל? הוא יכיל כל פעם את הכתובת, או הנה, אתם רואים הכתובת, של האיבר ה-IE במערך הזה, של VAR שלנו, אוקיי? ואז כלומר, יש לנו מערך מצביעים, שלמעשה כל אלמנט שם הוא מצביע, לאיבר של המערך הזה של VAR. אוקיי, לאחר מכן, יש לנו פה עוד פעם אותה לולה, מההתחלה ועד הסוף, ואנחנו מדפיסים פה, תשימו לב, לא PTRI, כי אם היינו מדפיסים PTRI, היינו מדפיסים למעשה את הכתובת של כל פעם של אותו אלמנט במערך של VAR. זה לא מעניין אותנו, מעניין אותנו התוכן, נכון? התוכן באותה הכתובת. לכן אנחנו עושים פה את האופרטור כוכבית, כי עוד פעם זה מערך של מצביעים, וכל מצביע שם מכיל את הכתובת של האיבר של מערך של VAR. אז כאשר אנחנו עושים כוכבית, אנחנו אומרים, התוכן באותה הכתובת, אוקיי? ואז זה באמת מדפיס לנו, אתם רואים אותו הדבר, 10, 100, 200, בדיוק כמו שם. אז זה כבר שיטה, איזשהו רענון קטן לגבי מערך מצביעים. עכשיו אומרים לנו שיש לנו כאן הדבר, כמובן, מערך של מצביעים לפונקציות. אז עכשיו כדי לפשט את הדבר הזה, במקום לעשות לנו גם את הדבר הזה, שזה עכשיו אולי טיפקת מתחילת, כן, כזה הגיוני, נכון? כי זה גם יש לנו את הדבר הזה, וגם בסוף היינו צריכים לעשות שזה גם כן מערך, אוקיי? אז זה טיפה באמת אולי קצת נראה מוגזם, כאילו ההגדרה עצמה שם של כל הדבר הזה. אז בקיצור, אנחנו עושים את אותו FPTR, נכון, שעשינו כאן, ואז אנחנו רושמים את השם של אותו מערך שאנחנו רוצים, ואת הגודל, אוקיי? ואז יש לנו למעשה מערך
של מצביעים לפונקציות, ובואו נראה, וכעת ניתן, להציב לפאר, שזה השם של אותו מערך של הפונקציות, של מערך מצביעים של הפונקציות שלנו, את כתובתה של פאנק אחד ולקרוא לה. אז הנה, איך אנחנו עושים את זה? אז בואו נגיד שכרגע אין לנו כלום באותו מערך מצביעים של פונקציות, אז אנחנו מדברים כרגע על האלמנט הראשון. באלמנט הראשון אני רוצה לשים, כמו שכתוב כאן, את הכתובת של פאנק אחד. כתובת של פאנק אחד זה השם של הפונקציה בעצמה, לכן אנחנו אומרים פאנק אחד. ולמה הוא שווה? הוא שווה לאיבר, כאילו אנחנו רוצים להכניס לתוך האיבר הראשון של אותו מערך מצביעים של הפונקציות, כלומר far במקום 0, את הכתובת של הפונקציה שלה אנחנו רוצים לדבר, וזה למעשה השם של הפונקציה בעצמה, פאנק אחד. וכאשר אנחנו רוצים לקרוא אותה הפונקציה, אז תראו, גם טיפה נראה קצת מכועה, כי עוד פעם, אתם צריכים להבין שזה למעשה מערך מצביעים לפונקציות. אז כמובן יש לנו, זה לא כמו שאנחנו לא יכולים לקרוא כמו שעשינו כמו קודם לכן, נגיד כזה דבר או לא יודע מה, נכון? אנחנו צריכים כמובן להבין שזה מערך. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים far, שזה השם של המערך שלנו, במקום 0, נכון? ואנחנו שולחים לשם את מה שאנחנו רוצים לשלוח. ככה נראית למעשה הקריאה. אמנם זה באמת מכוער ונראה מסובך ומסובל, אבל ככה עושים את זה. בסדר גמור, עכשיו בואו נעבור לסיכום. מצביע הוא משתנה המכיל כתובת של משתנה אחר בזיכרון. ניתן להתייחס למשתנה המוצבע דרך המצביע, לקרוא את ערכו ולשנות וכו'. פשוט עם אופרטור כוכבית. משמעות האופרטור עם כוכבית ואמפרסנט, הסימן כוכבית פירושו הערך המוצבע על ידי, והסימן האמפרסנט פירושו הכתובת של. אחד השימושים הנפוצים במצביעים בשפת C הוא בהעברת כתובות משתנים כפרמטרים, העברה על ידי התייחסות במרכאות, במקום את הפרמטרים עצמם, העברה על ידי ערך. באופן זה יכולה הפונקציה הנקראת לבצע שינוי, שינוי של משתנה אצל הפונקציה הקוראת. בסדר גמור, כבר ראינו את זה. פעולות חשבוניות על מצביע, בקיצור אריתמטיקת מצביעים, מבוצעות בהתאם לטיפוסו, כלומר בהתאם לטיפוס הנתון עליו הוא מצביע, גם את זה ראינו, וגם אפילו מעבר לזה ראינו שכאשר עשינו את המבוא ומאחורי הקלעים, הסברנו שאם אנחנו למעשה רוצים לשנות למעשה את הקפיצה עצמה שעובדת מאחורי הקלעים, נכון שזה הולך לפי הטיפוס, אז אנחנו יכולים לעשות קאסט לטיפוס שאנחנו רוצים, ואז אריתמטיקת מצביעים שלנו גם כן משתנה, כי עוד פעם, כי זה לפי הטיפוס עצמו. אוקיי? מערך ומצביע הם בעלי תפקידים כמעט זהים. ניתן להתייחס למצביע כאל מערך ולהפך. ניתן להציב מערך למצביע, אך לא להפך. תשימו לב עוד פעם, כי תזכרו, אמרנו, מצביע בסדר, זה דבר כזה שאתה, יש לך משתנה, אתה יכול לשים את הכתובת שם, אתה יכול להחליף אותו, אין עם זה בעיה. לעומת זה מערך, זה אמרנו, זה העניין שהוא הוא, הוא, הוא כביכול עובד כמו במרכאות מצביע קבוע, כי זה למעשה השם, נכון? זה למעשה שם בלבד. זה שם בלבד שאומר שאני מצביע כרגע לכתובת הראשון של המערך. אנחנו לא יכולים לשנות את זה, אוקיי? זה לא באמת משתנה, אז אנחנו לא יכולים לשנות את זה, ולכן במחאות אנחנו נגיד שזה מצביע קבוע. ולכן אי אפשר להגיד להציב, אי אפשר לעשות את זה הפוך, כלומר אי אפשר לקחת איזשהו מצביע וכביכול להציב אותו במערך, אתם מבינים? אוקיי, עכשיו, ניתן לבצע פעולות על איברי המערך בשתי הצורות, כמערך וכמצביע. כמו שראינו, שאנחנו יכולים להשתמש עם הסוגריים המרובעות, או להשתמש, נגיד, עם כמצביע, עם הכוכבית, או עם אריתמטיקת מצביעים, ועם הסוגריים, וכו' וכו'. כמו כן, ניתן להגדיר פרמטר לפונקציה, כמערך, ובפועל להעביר מצביע ולהפך. טוב, זה מה שהסברנו פחות או יותר בהתחלה כאן, אז אין פה מה הרבה להבין. עכשיו, מצביעים לפונקציות, מה שאחר דיברנו, הנושא החדש שדיברנו עליו, ב-C מאפשרים להעביר פונקציות כפרמטרים. אוקיי, אתם רואים? אפשר ממש להעביר את זה גם כפרמטר. לפונקציות אחרות. ניתן להגדיר טיפוס מצביע לפונקציה וכן מערכי מצביעים לפונקציות, מה שראינו עכשיו ממש בסוף. טוב, אז עד לפה להיום ולהתראות בינתיים.